אתה עושה ככה, ועוברת כמות זמן לא נוחה לך שהיית מצפה שזה כבר יקרה. מנסה לעשות את זה Awkward. שוב, כי זה פרי אקשן, או שזה אקשן, או שזה בונוס אקשן, Action. זה לא משנה, אני לא בקרב. לא קורה. אז אני מנסה לעשות את זה שוב. טוב, חוזר לקבוצה כאילו כלום לא קרה. אתה מוכן? תראי את התאומה שלי. אני, כן, אני מוכן. מקסים. מידנד מגיעה לקארו, שחר. ככה הפיין פמיליה שלה מופיע והיא מתחילה ללטף אותו. אז את שומעת? זה תאומה של הגמדים שהיו פה, את מזהה? מזהה משהו עליהם מיוחד? והטובה, איפה מצאתם אותה? רגע, טובה, תן לי רגע לזכר. בחדר שם, היא מצביעה. לא, רגע, זה היה, את הולכת 5 דקות ישר, דקה יצאה. אבל הפגיעה, אבל הפגיעה של הטובה הייתה בחדר ההוא ששם, מאחורי הפסל של הגמל. כן, כן. מתנו את זה פה, בקומה הזאת. מאחורי הפסל של הגמל. כן, וזה הטובה שלו. הטובה הייתה ליד, אני חושבת באזור של הפסנתר, אבל הפייה הייתה ליד הגמד, אני יכול לבדוק איזה חדר כתבתי שהיה. מה ששיר מראה לך זה משהו שבאמת נראה כמו סוג של חדר נגינה או קונסרבטוריום קטן, ויש אורגן בצד אחד, והצינורות שלו נראים כמו נטיפים, השולחן עצמו והמקשים, הקלידים שלו, נראים כאילו עשויים משי שחור וזהב, ויש גם שני טופים בצד השני של החדר, ואת הטובה נמצאת אצל שיר. יפה, זה שילוב כלי מוזר. אני יכולה ללמוד עליהם משהו מלהסתכל עליהם, לגעת בהם? האם יש לה גלגול היסטוריה? הטיפים והאורגן עושים הרבה מאוד רעש, ניסיתי גם אותם. אני רוצה להביא לה את הספר על הקומה. אנחנו עדיין לא בטוחים מה עושה יותר רעש, הטופים או שיר. לא משנה, אני לא עושה יותר, אבל אני יכולה להשתמש... אני לא חושב שזה משהו יותר מדי יוצא דופן, חוץ מזה שכנראה בכל יישוב או מקום גמדי מספיק גדול, יהיה גם אנשים שרוצים, שאוהבים מוזיקה. לגיטימי, ניסיתם כבר להקים להקה? לא, רק אני ניגנתי את הדברים. לא כאלה מוזיקאים. תעשי לי טובה, אל תתני להם רעיונות. שיר כבר בעניין, למה לא נזרום? ושיר עוד מתחילה לנגן משהו, מנגינה חזקה, קצרה מאוד עם הטובה של... כן, כן. האם שיר מיומנת בטובה? לא. אמרנו את זה כבר לא. זה לא מנגינה, זה יותר עם כמה מצליחה לעשות רעש איתה. זהו, כי אני דווקא רציתי לבקש ממך לגלגל פרפורמנס עם קונסטיטושן או משהו כזה. או בקרון סתם קונסטיטושן, כי אין לך מיומנות בכלי הזה. גלגל קון. אז שאיקון, סבבה, אני גלגל קונסטיטושן. מה זה כיף שיש 19 קונסטיטושן? לגמרי. שיר מוציא, סליחה להוציא מהטובה איזשהו קול, אבל הוא מהר מאוד לא נעים, ואתם יודעים שאם היא תמשיך לא יצא מזה טוב. אתם פשוט שומעים בראש, בגלל זה אמרתי לכם לא המלא. אני הולכת לשיר, אני לוקחת ממנה את הטובה בעדינות, אני אשים את זה בצד. זה שלי, זה שלי. בוא נחזיר את זה לגמד החמוד, נכון? אין, הם מתו מזמן, אין אף אחד שיקח את זה. הפסל של הגמד והטובה שלו. לא, מאחורי הפסל הייתה מוכבד הפייה, כי זה אמרת... כן, באיזשהו... אני יכול להסביר לך שבאיזשהו מקדש פה הם מצאו את הפייה. רק את הפייה? כן, את הפייה. האמת שאני, האמת שיר, אני חושב שיש משהו במה שהיא אומרת. זה חפץ גמדי, אולי תדע לשמור עליו כמו שצריך. נכון. אם אתה רוצה, אני יכול לנגן שוב באורגן. זה בסדר, זה בסדר. האורגן אז פעם קודמת היא הצליחה לנגן כמו שצריך. יש לך מיומנות באורגן?
לא, אבל היא הצלחתי בגבול. זה מיומנות בשוק. אני... הקודם. השאלה אם תביא לי את הדיון או משהו בנוסות לשחזל? אני חושב שזה עדיין יהיה סוג של דקסטרטי, זאת אומרת, לתפל את הקלידים. העניין לשחזר, כי אז היא הצליח. אני חושב שאנחנו קצת ממהרים בשביל זה, אין לנו הרבה זמן לנגינות, רעידות אדמה. אז שיר מתיישבת, מכינה את הידיים, מרימה אותם, והקיירו פשוט, בואי. שיר, אנחנו בואי נתקדם, אני מסכים עם קיירו, אין לנו זמן, אנחנו מבזבזים פה זמן לחש יקר. טוב, קדימה. אני טוענת שלהגיד שרק גמדים יכולים לנגן בטובה גמדית זה גזעני לחלוטין, ואז... ואם בא להמשיך משהו ופשוט מרגישה את ה... מישהו מרגישה. אוקיי, אוקיי, קדימה, בזבזנו מספיק זמן. צל, אתה רוצה... רגע, איפה אנחנו עכשיו? אנחנו בקומת 9 כבר, לא? לא, 6. אז יאללה, מה אנחנו עושים כאן עדיין? אתה כרגע בקומה 6. טוב, אז בואו נתקדם. סבבה. אנחנו מתקדמים דרך האדמה או דרך צל? דרך האדמה. אוקיי. טוב, כמו ש... אוקיי. סיפרתי לך את זה מאוד בקטנה, אנחנו יודעים שקומה הבאה יש אלפים מפעילים. זה לא אמור להיות בית מאוד גדול, אבל הבנו שיש להם מתמודדים נגד איזושהי מפלגת שם במשך כנראה כבר כמה שנים. לא יודע כמה זה רלוונטי, כי המידע הזה קיבלנו ממישהו שיודע מידע מלפני הרבה מאוד שנים. יודעים שיש שם את זה. אבל לא מאמין ש... אבל אבו רוצה, כמו שמישהו התקן אותו במידע חדש כמו שאני התקנתי אותו. אולי, יש מצב, אבל אני חצי סומך על זה. או, קראפ. הם שינו את העיצוב. בית יחסית קטן, יכולים שזה מפלטת איומה כלשונו. ודראו. הדראו אמרו שהם... אוקיי, אני אתקל אותך בעוד משהו, בקומה 8 פגשנו דראו, והוא אמר, היי, אולי אני לא, אנחנו לא נהרוג אתכם און סייט. לא, לא, הוא הפתיע לי שהוא לא יהרוג אותנו בהזדמנות הראשונה כשנבוא לבית שלו. אבל הוא לא אמר שום דבר על אחרי ההזדמנות הראשונה, כי הוא אמר שהוא לא יכול להבטיח את זה. הוא הזכיר את העניין. לא. לא, לא, לא. נפגשנו עם אחד שהיה אסיר של קמנדגו. הוא היה, אם את הולכת מהפסל של צל, כשאת מגיעה אליו, תובר אותו בפונה ימינה, הולכת עד הסוף ואז שמאלה במערה, תראי בצד ימין כמה של שאלות על קיר, שם היו ה... שיר, את מבלבלת אותה. בקומה 8 פגשנו אסיר, שם הדראו, האסיר הזה דיברנו איתו והוא הבטיח לא להרוג אותנו בשנייה הראשונה שהוא מגיע לבית שלו. אנחנו לא יודעים מאיפה הוא, אבל הסיר הזה נעלם וברח. וכמובן שהוא יעמוד במילה שלו. אני לא סומך על המילה שלו, אני אף פעם לא אמרתי את זה, זה דראו. זה בסדר, זה בסדר, מי שסירב לשיר מקבל כאב, ככה זה פועל. אבל, אולי, אני אומר את זה כאפשרות. שיר, אני מאמין שכולם מקבלים כאב. אם נראה אותו, אפשר אולי לנהל איזושהי אינטראקציה. אולי, אני לא אומר שבטוח, אני מסיים את זה כאפשרות. ובשביל להתקן את ידידתנו הטובה, שברח לי השם שלה, היא לא מחוברת. טסו אבריל, מה זה? אבריל. כן, את לא ברול 20, אבל בכל מקרה אני מציע במיוחד לשחקנים חדשים לשנות השם בדיסקורד לשם שלכם, ואז הדמות שלך הרלוונטית באותו הרגע, כדי שמי שרוצה יכול פשוט לעשות את האחבר מעל התמונה ולראות מי הוא מדבר. כן, אבריל. הוא מופיע. זה כל מה שרציתי. זה הכל. זה מופיעים שני שמות. זהו. אוקיי. זהו. אין לי עוד מידע לעדכן, הכל בסדר. באיזה שלב אתם רוצים חיות? חיות? איזה חיות? חיות, כלשהן. אבורוס מזמנת כלו. אני לא חושב... יש לי אנשוף אח בראש, מבדה שמידנייט לא לקחה את האח בראש של השום. גלגל אינבסטיגיישן. יש לי אח בראש, או פשוט, איפה אח בראש? איפה אח בראש? מידנייט? עידן? צל ניגש אחורי מידנייט ועושה לה מידנייט! והיות והוא היה חבוי, אמורה לעשות מיו!
האם הינשוף, האם הינשוף של אברוס הוא לבן או כהה? מה? כהה. אוקיי, אני מחליף לך את את הטוקן. מידנייט, לך יש טבעת שיכולה לאחסן קסמים. אבל זה לא בשבילי. זה בשבילה. והוא מצביע, רגע, איפה שאת נמצאת אצלי אגב. כסי זה בטל שלי. על הגמדה? תצביע עליי שנייה. אתה שם. אוקיי. בשבילה. בשבילי. בכל מקרה אתה מצביע למטה כי זו גמדה. כן, בשבילה. התחלנו עם הומור גמדים, אוקיי. תראי, יש פה רוב אלפים. אז יש הומור גבוה. רוב אלפים, גמד. לא הייתי קוראת לזה גבוה. אתה אלף, שחר הוא יומן, לא? טיפלינג. טיפלינג. לא, שחר הוא יומן. בשביל זה אני משתמש. בשביל זה אני משתמש בטוקן, אפשר לראות מי זה מה. בדיוק. שירי, עצור אחר. אסמריאן. עם הביטה פנים שבננות. אסמריאן. איך היא יצאה מאסמריאן את? נשגב לי הבנתי. יש סיבה שזה פולן. זה פולן, נכון? לא, היא פרוטקטור. באמת, זה היה אמור להיות פולן, אני חושב. בזכותה מספיק להיות פולן, כן. נראה ילדה בפאי עוזרת לה. אוקיי, אתם מכירים את הקונספט הזה שאתה יכול לבנות את הדמות שלך עם מקצוע אחד, אבל בעצם אתה מקצוע אחר? הבנת, כן, כן. היא משכנעת אותנו שהיא פרוטקטיב, הבנתי, אוקיי. טוב, זה סיכום אני הכי נמוכה פה. לא. אוקיי. לא, מידנייט. מידנייט, תצביע עליי. מידנייט, מתחתך, כאילו. זה היה הגודל של מידנייט בעולם. אנחנו מדדנו את שקד היום, שקד יותר גבוה מבידנייט. שקד בן שנה. מה? כמה הוא? לא, בסוף קבענו שזה לא 30 סנטימטר. לא, היא לא 30 סנטימטר, זה קטן מדי, היא מטר וקצת. וואלה. היא מטר וצ'ופצ'יק בערך. היא מטר ובמבה, בקיצור. מטר ושייבה. כל אחד יותר להגיד את זה. טיביטים אמורים להיות יותר נמוכים מנומס? שהוא הכי נמוך מינום. רגע, מה הגובה של נורם? מה הגובה של נורם? אתה עכשיו מתקיל, שם ככה את השם, לך בושה אלון. אני לא היית נורם. נורם זה בין 3 and 4 feet tall. 3 and 4 feet tall. הוא 3 מטר, נורם זה מטר. נורם הוא במינימום 90 סנטימטר. זו טיפה פחות מטר. מכובד. אז היא בסביבות ה-85-90 כזה. אוקיי, בכל מקרה, אם סיימנו לדבר על טבעות, על נומים ועל גבהים, האם אנחנו יכולים להתקדם כבר? אנחנו מתקדמים, על זה מה שאתה יכול להתקדמים. זה שאתה לא מסוגל ללכת לדבר בו זמנית, לא אומר שכולנו ככה. אולי שווה תשלוח את המטטה שלך. הטבעת שלי, בשיר קופצת על מידנייט. על הטבעת שלי יש לי שילד. ופולימורף. אוקיי. אוקיי? אם אתם רוצים להתחיל להטיל לחשים חדשים על הטבעת בשביל להקביע אותה לגמד, דה, היא מסתכלת, למה יש לך זקן? רגע, אמרנו שיש לה זקן או לא? לא, אמרנו שלא. לא לקחתי את החפץ. אני אצטט חבר. לא, זה לא קשור. מבחינתי, זה עניין... מכיוון שאת הייצוג של הגמדים בעולם שלנו, במשחק שלנו, תחליטי מה שרלוונטי לגביך. אני רוצה לצטט חבר טוב, היה לו מאוד קשה לומר את המשפט הזה, חייל תתגלשי. היה לו מאוד קשה, אבל הוא היה חייב. למשל, אחד הדברים שאני יותר מחבב זה, אני חושב שקוראים לה ויילט מרד קווינס, שהיא גמדה שנטשה את השבט שלה ולכן התגלחה.
אז אלה, יש לך או אין לך זקן? לא, אין לי זקן. אוקיי. טוב. בחירה אופנתית מעניינת. שאלה, יש לך מקום ל-attuned weapon? או item? בכלל? מה זאת אומרת? יש לדמות שלוש attuned דפוסים. את יכולה לראות את זה ב-equipment הכי למטה. אותי חצי על ה-attunement שם. כן, אם תלחצי על equipment ויש לך טאב שנקרא attunement, תלחצי עליו ואז את רואה מה החפצים שאת כרגע attuned אליהם. יש לי פה שלושה. מידנייט, או חבל. נורא רציף. מידנייט בצוואר ולאט לאט למעלה, כי זה עדיין כבד לה, כי אין לה הרבה סטרק. יש בראש. מידנייט שולפת מהתיק שלה אך בראש מאוד אומלל. טוב חבר'ה, אני רואה פה על הכתף שלה. אנחנו מתקדמים. יש לה על כתף אחד אך בראש, כתף אחד, איזה חיות, איזה חיות מידנייט? הכל בסדר. טוב יאללה אירן, תעביר אותנו לקומה 9. אוקיי. לא רגע, אולי נלך מקומה 7, נשתגר, ואז נגיד לו. קומה 7 אמרנו. רצית להיכנס במה... או. רגע, בקומה 7 צריך לבדוק שהטמבל לא חזר. בכל מקרה רצינו ללכת לקומה 7. מה רצינו לעשות בקומה 7? תזכרו לי. נשתגר. שהטמבל לא חזר. סלט? מה יש בקומה 7? סלט. בית של מידנייט. סלט. יש את הבית של מידנייט. הבית של מידנייט. אני סתם ציימת בית של מידנייט. כי מידנייט אמרה, אין, זה הבית שלי. כן. הבית שלה זו עתירה שנמצאת על עמוד מאוד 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 גבוה. פיטר, כן. אנחנו נלך לשם, ואז משם נשתגר לתוך קומה 9, חדר האישי שלנו. חדר שהוא קצר לנו. חדר האישי שלנו. זה מאוד מצחיק אם ניכנס באמצע לכזה, זה מישהו שישן כזה. מי אתה? אני הפרופסור זוידיאק. אז אתם לוקחים את השאר? שמות נפלאים וחצים. במקום ללכת, אתם לוקחים, במקום ללכת שתי קומות, או קומה וחצי, אתם לוקחים את השאר. אנחנו הולכים קודם כל לזה, לטירה. כן. כן, אנחנו בטירה ונכנסים לשער, ועכשיו... לא, רגע, רגע. מידנייט עושה סיור בבית קודם. משהו מסוים? יש איזשהו משהו מסוים? אורחים לא רצויים. הטירה נראית ריקה חוץ מה... מה עשיתם עם הומר בפעם לפני שעזבתם אותו? שחררתם אותו. נתנו לו להרכיב את עצמו מחדש. כן, שחררתם אותו. אז כל הדלתות סגורות. ואת יכולה לשים לב למרות שהם בלתי נראים, את כבר רגילה לזה, שמדי פעם את רואה איזשהו מטטה כזה עובד מעצמו ו... קולות מגיעים מהמטבח, אבל חוץ מזה כל מי שעוקב אחרי מידנייט שומע אותה מגלגרת. אני עושה סיור בכל הבית, בודק את החדרים ואז אומר בכל חדר תקוע מטבע אחר, בדרך כלל נסגרת על המטבע. כן, היא באה עומר שם איפשהו? את תמצאי אותו בקומה 3, די בדיוק מאיפה שאתם עומדים בקומה 2, בחדר שהיה מבולגן, שהוא עכשיו מסדר ובעיקר חופר בחדר הסודי שמצאתם. עומר זה הגרגויל מאבן שגר כאן. הוא נראה ככה. יש לי... הנדאוט שלו? אני חושב שיש לי הנדאוט שלו. הנה. מידנייט מגיעה
בשקט בשקט לעומר, סלט שחור! הוא מסתכל עלייך, מין כזה, תוך כדי שהוא מחטף כל מיני דברים, מסתכל עלייך, וחוזר למה שעושה. אני מתגעגעת לסלד השחור, והיא הולכת. כשאנחנו חוזרים לפורטל, אני אומר, תזכירו לי למה אנחנו רוצים לעבור דרך השער ולא פשוט להגיע לקומת האישה? כדי להיכנס ישר לפדר שלנו, במקום להיכנס בדרך הרגילה שהוא לא... שזה יהיה יותר נורמלי לדעתי. יכול להתקדם, אוקיי. טוב, את זוכרת מה לעשות, שיר? אני לא בטוחה. רגע, עוד שם. אם פותחים את השאר... אני לא בטוחה, אבל... אם פותחים את השאר וזורקים אותך בראש במקום את שיר. לא, אנחנו לא מקריבים. שיר לא מסכים לזה. אגב, מידנייט, אתה אף פעם לא יצא לי עוד לשאול אותך, מה בדיוק קרה כאן כשהיה את כל הבלגן? אני הבנתי שהיית בצרות ויותר מזה אף אחד לא אמר שום. אתה זוכר את הסלט שהיה בתוך הכלי נגינה שמסיבה כלשהי החלטתם לשחרר אותו בלי שום הצדקה הגיונית כלשהי? אני זוכר, זה שרציתי להרוג אותו ואתם אמרתם לא, בוא נשחרר אותו, אני זוכר אותו. אז... הוא לא יכול לעזוב את הטירה, אבל עכשיו הוא מטייל בתוך הטירה. הבנתי. אני אמרתי לכם שצריך להרוג אותו כשהיה אפשר. תראה, אם הוא יחזור לפה, זה אומר שבנישמנט לא כל כך עבד, וזה אומר שהוא יהיה תושב קבע בבית שלי, אבל הוא לא שומר על החוקים של הבית. והוא מתעלם מהומר, שזה לא באמת דבר עד כדי כך רע, כי זה עומר, אבל עדיין, אני חושבת שצריך היה לשחרר אותו מהעולם הזה לעולם הבא בצורות יותר אגרסיביות. איך הטלת עליו בנישמנט? אני לא זוכר שיש לך את הלב כזה. היא מצביעה על הקוסם. אוקיי, אז אני מבין שבסוף אתה הלכת לעזור. יפה. אוקיי. היום שני ממוצע. הבנתי. אוקיי, בסדר גמור. טוב שאתם עדיין בחיים. קדימה שיר. אני מחבל על הפורטל. אתה... ערן. כן. שיר אמרה, או, אני לא זוכרת. זה נפתח לה כשהיא עשתה את השטות שלה? את המשחק פילים שלי? מה? היא אמרה, או, אני לא זוכרת. כן, זה נפתח. אוקיי. קראתי עכשיו את החוקים של האלדר רונס שוב, וכמה דברים שאני אשנה קצת איך שהם עובדים, איך שהשערים עובדים. דבר שאני אגיד לכם, כתוב שהרונות לא מתחדשות, אבל פאקט, הן מתחדשות עכשיו. ואתם אמורים למסוגלים לזהות אותם. אז מה שקורה זה כששיר עומדת מול השער ואומרת או, אז שוב הקטע הזה של כמו מים ונסגר, ואז בתוך המים כאילו שממלאים את השער יש מין סמל כזה של גל ועוד איזשהו מה שנראה כמו איזשהו אדווה ואז עוד גל כזה, וזה מה שאתם רואים. אז מה אנחנו רואים? אז מי נכנס? רגע, איזה רון אנחנו רואים? שיר, שנייה, בוא ננסה לפתוח אותו שוב, והיא מוציאה מקל ותוקעת מרשמלו ושמה בדרך. בסדר. ערן, לא הבנתי איזה רון אנחנו רואים, אם אנחנו רואים רון. אוקיי, אני אנסה לקשקש את זה. תודה. אברוס. אברן, אתם מזהים את אברונה? תמונה עכשיו מה היא אומרת? אם אתה מצייר משהו אני לא רואה את זה. איפה אתה מצייר את זה? כנראה שבג'י-אמלר. אוקיי. אני מזהה את זה? גלגל ארקנה. 18 מספיק? לא. אגב, אנחנו יכולים פשוט לגלגל היסטורי, לראות אם אנחנו זוכרים מה זה היה ומה זה עשה? כן, לגיטימי. אוקיי. אוקיי, אז אם אתה זוכר... אני מבטא לזה אינספיריישן. גיידנס יו.
אוקיי, inspiration, תעשה guidance, מה שאתה רוצה. שירה נסתה לזכור אם היא חטפה מזה משהו רע. אבל לא זוכרת בדיוק משהו של מים או קור. 32. כן, זה רונה שנקראת, אני ממש לא יודע איך לבטא את זה. 32. ו... אלם, אני מניח שאתה תתחיל לעקוב לנו עכשיו אחרי הספלים של הרונות, נכון? אינקזמי או משהו כזה? ואין לך מושג מה זה אומר. וזה משהו שעוד לא ראיתם. למיטב ודיעתי. אוקיי. טוב, יאללה, ששיר תעבור עם החוצה. למעלה, בגלל ה-32, אברוס יודע שזה The Elder Rune of Decision. זה אלביש? או כאילו מקור אלפי? זה אומר שמי שעובר יצטרך לעשות החלטה גורלית שיכולה לשנות את חייו ואולי את חיי האנושות לנצח. שיר נכנסת ראשונה. אוקיי. כן. באמת, אנחנו לא שולחים את הגמדה עם הרזיסטן להכל? אוקיי. לא, אנחנו מחכים שזה יתחבא, מפעילים את זה מחדש, ואז עושים ניסוי. אני פשוט לא חושב לעבור עוד. אנחנו שולחים את מי שהכי ניתן להקריב אותו. והשאר נעלם. אני היחיד שלא חו... אני זה שיכול לחטוף הכי פחות נזק מזה. אני כן, ואני מזכיר אותם שגם לשיר יש רזיסטנס לכמעט הכל. יאללה, אין לי בעיה. שיר עוברת? בשלוש, שתיים, אחד, תפעיל לי מחדש. אוקיי, שוב, אותו אפקט. ו... מהמרשמלו? או מהמקל? שמת זה בדרך? אמרת שהרונה הזאת היא רונה של החלטות? כן, Elder Rune of Decision. השאלה, האם זו אותה רונה? זה מה שעכשיו אנחנו בודקים. ולא, זאת לא אותה רונה. הרונה הזאת נראית כמו בית עם להבה בוערת בפנים. אוי לא, אני רואה מה הולך לקרות עכשיו, אנחנו הולכים להמשיך. רגע, נראה לכם שזו אותה רונה שצרפה אותי? או אולי זאתי שהביאה לי את המגן של האש? גלגל היסטוריה. האם אתה עדיף להשתמש בזה בתור אייד למישהו אחר? שנייה, אני מנסה לצייר את זה. ככה. כן, אני מכיר את הרונה הזאת מסיבה כלשהי. ערן, אני חושב שאתה עושה טעות שזה רנדום רונה. עכשיו ננסה לעשות את זה כל פעם עד שנלמד את כל הרונות. לא, בסדר, ערן. טוב. השאלה, האם מה ששיר עשתה יכול להיחשב כאלף למישהו אחר? לא. אוקיי. לא נראה לי. לא, אז אני אגלגל. רגע, אז... אני יכול לגלגל ארקנה גם לזאת? כן. גיידנס מבילי, ייי. אגב, אתם שומרים את הציורים האלה, כן? יצא לי 20, האם שרפתי? לא, אברוס לא מזהה את זה. אוקיי. נראה אם שיר זוכרת. הייתה רונה ששרפה אותה והייתה רונה שהביאה לה מגן מגוש. לא, זה לא נראה לך מוכר. נשאר משהו, אמר שמלו שלי. טוב, יאללה חבר'ה, בואו נפסיק לשאול מה... שמת אותו מול השער כשהשער נפתח? כל מה שהיה בפתח של הפרץ אנרגיה, התנדף. האמת שקיירו מאבד כולנות ועובר. טוב, תפסיקו, תקשיבו, אנחנו צריכים לדבר על זה. זה חשוב מאוד, שיר הולכת לאחור. עושה את עצמה כאילו היא מפליקה על המטטה ועוברת דרך השער. קיירו עובר, שיר עוברת. שיר, אני אתן לך פעמים. כן, אני בזוות הייתי עושה את זה, רק תדעי אם אתה מנסה לעבור אותי. יאללה. וצל עובר. רן, בוא נראה אם קיירו מצליח לגרוקן של שיר. אוקיי, אני אזרוק אקרובטיקס just for the COVID. למרות שזה פלוס 3, אני לא יכול להפסיד, אבל יאללה. אוקיי. עידן, תן לי קושיים. יאללה, גלגל את האחד הזה. מה, עידן עבר קודם? לא, עידן עבר שלישי. וואט? ממתי מי שעובר שלישי מגלגל?
מאז שאירן עשה את השינוי לחוקים, שזה עכשיו. מאז שקראתי מחדש את החוקים, החלטתי שזה יותר מקדים ככה. אוקיי. אני מניח שאחרי זה כולם עוברים, אז בואו נעביר אתכם. כן. תספר לנו במה זוכה עידן. כולם נוחתים ב... אפשר עוד גובלין? התכנון שלי זה שיהיו לי 5 ואז כל יום אני אוכל להטיל לחפש חפץ כסול. I have a dream! אתה יכול לצוות את הגובלינים ביחד ואז יהיה יתרון. זהו, אני אקח 10 ואז כל יום שהם ילכו בזוגות ואז זה לא יהיה בחיסרון. קיירו עובר, באמת אולי קצת מופתע לזה שהוא לא מרגיש שום דבר. גם שיר עוברת ורואה את קיירו שם, לא עבר עליו כלום, ואז צל עובר, וכשהוא עובר אז זה לא מרגיש, זאת אומרת, זה לא נראה שום דבר יוצא דופן, הוא לא עולה בלהבות, לא מופיע עוד גובלין, אבל אתה מרגיש טוב עם עצמך, אתה מרגיש כאילו אתה יכול להתמודד עם הכל, אתה מרגיש כאילו שום דבר לא יכול לפגוע בך. הוא רוצה לבדוק את זה? איזה אפקטים יש לתחושה הזאת? איזה אפקטים? מה זאת אומרת? מה המשמעות המכנית? זה מה שהוא מנסה להבין. כשזה יהיה רלוונטי אני אגיד לך. שיר מצביעה על זה, נתת לי את זה, ידעתי שנעלמת מאיפה שאני עמדתי ונכנסת לשלון. האם צל נראה שונה? האם יש איזשהו שינוי פיזי שנראה? לא. טוב, אני חושב שהרונות האלה הפסיקו לעבוד. אני לא מספר לכם. אין בעיות. טוב, בואו נתקדם. רגע, עכשיו מה שקורה זה שהקבוצה אומרת, טוב, הרונות הפסיקו לעבוד, אז פשוט נעבור חופשי, ופתאום מישהו יחטוף איזה כללה לפנים. ואחר כך תגידו שקיירו. למה לקחת לי? לא נכנתי כלום, על מה אתה מדבר, שיר? אני לא יודע, קיירו מבחינתה נכנס לפניה. קודם כל, זה בתוך המשחק. קודם כל, לא לקחתי כלום, כי לא קרה כלום, ודבר שני... זה לא פשוט קרה, אני אמרתי שאני נכנס ראשונה. אין כלום כי לא היה כלום? משהו כזה. פחות או יותר 10 אחרי שאתם עוברים והשער נסגר, נוחתת קפסולה באחד הצינורות. או, אני הולך ופותח. אתה רואה שזה הצינור של המשרד של המנהל? ואתה פותח את זה וקורא, וכתוב שם פשוט Please see me in my office. מישהו כאן הסתובך. וואי וואי, קיירו, מה עשית? מה קרה? על מה אתה מדבר? סתם, הבוס המנהל רוצה לראות אותנו. אז אתה יכול להביא לי את הקפסולה ואת הדף, אני רוצה להחזיר לו תשובה. כן, מידנייט, בוא רגע. שיר, אני לא יודע. שיר, אני לא יודע אם אתה בן אדם הכי דיפלומטי. מי הופכת לאפר ורצה לתוך הקפסולה. השאלה שלי היא, מי מסביר לאבריל מה קורה פה? מי מסביר לאבריל מה קורה פה? אני פשוט מסתכלת עליכם וכזה, וואי. מה שקורה, יש כאן... אז את רואה את אברוס סוגר את הקפסולה על העכבר, מכניס אותו בפנים. רגע, אני רק רוצה להגיד שאני לא חושב שמה שעשית עכשיו זה נקרא להעביר הודעה בצינורות המקובלים. אבל בסדר, דבר. אוקיי. אוקיי, כל פעם שאתה מספר בדיחה גרועה אני מוסיף לעצמי עוד אינספיריישן, מעכשיו. לא, זה לא מבין, למה כולם שונאים את זה? אוקיי, בסדר. אז תכירי, זה קומה 9, פה זה הבית ספר לקוסמים של המד מייג'. הוא המנהל של המקום הזה. בזמן שעברו סוגר את הקפסולה, הלך בראש, דוחף אותו חזרה לצינור וסוגר, ועושה שם מין כזה טינג אאו, טינג אאו, טינג אאו, מתרחק כזה. כן, אז שלחתי את מי מת לדבר, ואנחנו נלך לשם, בואי. רגע, יש שיר מטפטת עוד קפסולה בחדר. יש פה כמה ריקות. אז שיר לוקחת, והיא מחפשת פיסת נייר. או משהו לכתוב עליו? אין למישהו פה? למישהו יש משהו לכתוב עליו? טוב, טוב, קחי נייר, גד
אבל זה לא נייר היקר שלך, נכון? לא, לא, זה לא נייר. אוקיי, ועם מטילה פרזנטיישן על הנייר שכתוב בו עכשיו, עשיתי את מה שביקשת, עכשיו מותר, עכשיו אני יכולה לתת את המפן, מכניס. אוהב את שיר, מכניסה לקפסולה ושלחת גם למנהל. בסדר, אז אני פותח את הדלת. שאלה בבקשה. כן. יש את החדר שאני עכשיו עומד בו. כן. אי שם לפני כך וכך פגישות, השארת אותנו עלי קליפהנגר, גילינו שיש עוד רס סודי בחדר. נכון. היה בו. השאר. השאר שעברת אתה בו. אתה פשוט לא השלחת במפגש השאר הבא. תרגיש חפשי לך לסקר על הוידאו. אוקיי. טוב, חבר'ה, אתם באים, תעברו. כן, כן, אנחנו באים. אגב, אני לא חושב שזה היה מאוד דיפלומטי מצידנו לשלוח את מידנייט שתדבר לפנינו, מי יודע מה יובר. מידנייט רוצה פשוט להעביר לו את הספר והדברים, יש להם הרבה לדבר בינם לבין עצמם, אז תוך כדי אנחנו נגיע והם יסיימו את השיחה שלהם. אוקיי, אבל אני חושב בכל מקרה שאולי כדאי רגע שנדבר על אסטרטגיה לפני שאנחנו נכנסים. רק רגע לפני אסטרטגיה, ערן, בבקשה תעשה קליק ימני על שיר ותעשה לה טו בוטום, כדי שיראו את מלודי על הכתף שלה ולא מתעצע. רגע, איפה קלו? קלו! שמתי לך אותו. איך אגב, היא אמורה להיות? טוב, אני צריך למצוא... אתה צריך שאחרי השינוי הזה, תעשה מה שאני עושה. תיכנס של האנטלף, תמחק את הטוקן ותגדיר את זה בתור הטוקן לשימוש. אחרי שאתה משנה גודל, זה שומר את זה. לא, אני... אגב, ערן. רגע, אפשר לשנות גודל בתוך רול 20? אתה משנה, כמו שאתה גורר שעכשיו הקטנת מקטן לגדול, פשוט מגדיר את זה ותפתש בתור טוקן לדף. אני עושה את זה תמיד. לא, אני מעדיף משהו שיהיה בגודל לגיטימי, אני פשוט אקטין את הקנבס. אני אגדיר את הקנבס. ככה זה נשאר תמיד טוב. אמבריאל, בואי. גם אתה, קיירו, בוא. כשאנחנו רוצים לדבר אסטרטגיה, יש לנו דרך ארוכה, בואו. אני קודם כל, תתנו לי רגע לדבר, כי אני מנסה להגיד לערן שאני לא רואה את הטוקן שלי בכלל. לא יודע למה, אבל הטוקן שלי לא כאן. הטוקן שלך כאן. הנה, כן, פשוט לא היה ממורכז. משום מה, הסתכלתי על אוקץ, ואוקץ נמצא שם. איפה הוא נמצא? אני צריך באמת להעיף אותו. הוא נמצא למעלה, אני אעשה לו דליט. כן, צריך להעיף אותו, הוא לא נמצא אותו. זהו. עשיתי לו דליט, אז אני הולך, ובזמן שאני הולך אני פשוט אומר לאברוס, אברוס, תקשיב. אם המד מייג' יבוא אלינו בטענות ויגיד לנו ש... למה עשיתם משהו עם התלמידות, עזרתם לעשות משהו כזה, אנחנו קודם כל אומרים שזה לא אחריות שלנו, אתה יודע, אנחנו לא עשינו את ההסכם, זה נסו, ואנחנו פשוט, אתה יודע, אומרים שעדיין אין שום הסכם בינינו לבינו. זה האסטרטגיה, טוב, אני חושב. יש הסכם בינינו לבינו, דבר ראשון. יש הסכם בשביל העבר. אלא אני רק אגיד שברגע שיש מפות, אז איפה שאת מסיזה את הדמות שלך, מבחינתי שם את נמצאת ושם אלה הדברים שנחשפת אליהם, אז זה גם דרך, גם דרך לשמור על הקבוצה ביחד, זה גם דרך לשלוט בעצמכם מה אתם מגלים בלי שאני דחוף לכם הכל. זה הרבה קיצור, זה אחד הסיבות למדינת המבוך הזה, כי את המפה, את הפודקאסט הזאת, כי הכל פה כמעט ממומפה. אוקיי, אז תקחי את המנים על שיר או קבק. את יכולה לגרור את הדמות שלך או להשתמש בחצים. כן, אנחנו נגיע לשימושי טוקנים מתקדמים מאוחר יותר. סבבה, קיירו, תראה. אוקיי, אז אני רק אגיד את הדברים לטובת אבריל שעכשיו רואה את זה פעם ראשונה. את נכנסת לחדר, יש פה כל מיני גומחות, יש פה עוד כמה יציאות, כולל דלת אחת גדולה כפולה פה, ובור, פשוט הרצפה, ארבע עריכים חסרים, ויש בור as far as you can see. אני פשוט מסתכל לה גם עדית ואומר לה, תעשי לי טובה ואל תפלי, זה מוביל לקומה למטה. קיירו, ככה, יש לנו הסכם בינינו לבינו, דבר ראשון. דבר שני, הן יצאו מהבית ספר לבד, ואז שאלו אם הן יכולות לקבל טרמפ למעלה. אנחנו הסכמנו. אנחנו לא באנו ומשכנו אותה מהבית ספר. בדיוק. רגע, רגע, אבל אברוס, קיירו, הוא ביקש ממני שנוציא אותה אפילו. כתבנו את זה על פתק. מה? מה עשית? היו כאן שתי תלמידות שפשוט לא אהבו כל כך ללמוד כאן, אז הן כבר לא לומדות כאן. יכולה
אני חושב שזה... בגללכם. עצור, אתה מתחק יותר מדי. לא, זה לא בגללנו, זה כי הן רצו. פשוט כשהן יצאו, אנחנו כבר נתנו להם טרמפ למעלה, כי אנחנו פשוט אנשים נחמדים. אוקיי, זאת הגרסה, סבבה, אני אעזור לכם. אבל באמת הוא ביקש לי להוציא אותם. שיר, אנחנו לא הוצאנו אותן, הכל בסדר. כן, שיר, תעשי לי טובה, תני לנו לנהל את הדיבורים כאן, אוקיי? טוב, בסדר. תודה. אז בואו נפתח את הדלת ונעלה למעלה ונעבור. אני לא זוכר, טוב, בואו נעלה למעלה. ברגע שאתם מתקרבים לדלת, בלי עוד צריך לגעת בה, היא נפתחת. כן, אני מסביר את זה לאבריל. מסתבר שבמקום הזה רק קוסמים יכולים לפתוח דלתות, אז כמו שאת רואה... לא, גם מיקרית יכולה לפתוח דלתות. איפה מוס? מה אתה עושה? צריך לעבור דרך התמונה ואז לקנות ימינה, לא? כן. לא, רגע, זה לא ימינה ולמעלה? לא, צריך לקנות פה שמאלה ואחרי שעוברים את התמונה מהצד ההפוך לקנות ימינה ולהמשיך... אה, לא, זה דרך לכן אירופן. כן. בקיצר, בואי. הבטן חושבת. ועד לזאת נפתחת. אוקיי. אחרי שזה... היינו פה, אולי צריך ללכת למטה הרגע. אני רק רוצה להגיד, כי כנראה פספסתם את זה, שכשעברתם את הדלת הראשונה, הדלת משמאלכם נפתחה. אז קצתי. קצר, אנחנו כרגע הולכים סתם לאן שבא לנו. אז פה שמאלה? כן. וחכו רגע שאתם מתקדמים בתוך החדר הזה. אופס. איפשהו הקוסם מסתכל בכדור ברח? איך הם הגיעו ללבל 10? אופשי פופשי, אתה אומר את זה, תראה מה הוא חושב שהוא קורא את המכתב לשיר. אוקיי, החדר הזה מעניין, כי באמת השאלה היא מי הולך קודם. אני מניח שאבורס, כי אבורס מוביל את הדרך. אוקיי, תלך. אבורס מוביל בשיר כזה, לא אבורס, אתה צריך ללכת לכיוון השני. שקט, אברוס הסכים איתי. תגיד מתי אפשר לעבור. צל מוכן ללכת ראשון, צל יגיד לכם, חבר'ה תלכו בדיוק, תצעדו בדיוק במקומות שאני צועד בהם. אוקיי, אז שצל... בלינק 60 פיט, בלינק 60 פיט, בלינק 60 פיט. אני פשוט הולך פה, לא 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 לא. עצור, גלגל קוף 2 וקוף 8. כולכם עצרו עכשיו. רגע, אנחנו צריכים לעבור דרך הדלת שאני רואה אותה עדיין סגורה? כנל? לא, היא דלת פתוחה. אנחנו רואים אותה סגור. אנחנו לא רואים. אנחנו רואים אותה סגורה, אבל אפשר לעבור דרכה, זה מוזר. זה לא מתעדכן. אוקיי. כשאברוס עובר, אז שני הפסלים ביחד עושים לי כזה בום בדה בום בדה בום בדה בום. דרך אגב, כל אחד מהפסלים האלו נראה כמו זקן עם גלימות כבדות, עם שיער לבן וזקן לבן ארוך מאוד ומטרולל, ובגובה של כמה עשרות פיט. אבריל, גלגלי 1 קוף 2 וקוף 8. קוף 2? כן. 1 קוף 4 ותחלקי ל-2. אני יכול לכתוב ברול 20 סלש R רווח 1D2. אנשים מסתכלים עליך מוזר שאתה אומר להם גלגל די 14. אוקיי, לא הבנתי איך הוא סיים את זה, איך אני עושה את לו. כן. ככה. איך אני עושה את ה-D2? כמו שכתבתי בצ'אט. רק בלי גרשיים. הדרך שלי יותר פשוטה. כן, אתה עושה את זה עם סגריים רובעים. זה גם שירות. אם משלימים את הסוגריים בצד השני זה גם מגן. דן, הבעיה עם השיטה שלך שזה דורש... אני לא מצליחה להקליד את זה בשום מקום פה. בצ'אט, בחלון מתחת לאיפה שכל הדברים מופיעים.
פרט ה-input field מתחת לצ'אט? כן. אז פשוט שם תכתבי /r1d2. אוקיי, עכשיו קוף 8. ברגע שאת עוברת, הפסל התחתון יותר, הדרומי, מתחיל לספור 10, 9, 8, 7. אני בורחת ממנו. אין מה להילחם. כשצל מתקרב הוא ממשיך לך 6, 5, 4, 3, 2, 1. יש לנו לא קורה. אני מתמרות לי לאחור. קיירו, אותו דבר. לא קורה, הפסלים האלה סתם עושים רעש. כן, הפסלים האלה הם סתם לשעשוע. אבל זה נחמד. רגע. קיירו. קודם, 1-2. אוקיי, 1-2. שאלה, אם הייתי הופך לציפור, היינו בעצם עושים טוויטינג למייג'? אני שם לעצמי עוד מספר ראשון. לא, למה? זה לא הוגן. זה לא היה אני אפילו. ערן, אתה סתם רוצה... ערן, אם אתה סתם רוצה... אתה צריך לאפשר לנו לטעות כדי שגם יהיה משחק פה. אם אתה סתם לא צריך לקחת באינספיריישן, אז תעשה שאתה יכול לשחק רק בקומפט ולא בסושיאל אינקאונטר. אוקיי. מה? ההפך. טוב, בסדר. למה? סושיאל אינקאונטר זה הרבה יותר חשוב מקומבט. לא, קומבט הרבה יותר, לא, אני לא מקבל את זה, אנשים רוצים לזרוק אותי כאן לגמרי, הדברים הכי חזקים שאני עושה זה אולד מונסטר. שחר, קוף 8. אוקיי. רוצה להסתכל עליכם, אני ממש לא מבין את ה... משהו אחר. אני ממש לא מבין את הבעיה שלכם לעבור פה. בלינק, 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 בלינק. אוקיי, די. גלגל קוף 8 אחר. צל, אני עובד את זה. כן. אני רק רוצה לטעון שמידי כבר הגיע למקום ולא מבינה למה צל מתעכב. אחד אחר. אחד אחר? שלוש, כן, קודם גלגלתי 2. אחד אחר. עוד אחד. אוקיי. שופרסל מגיע, אני הולך להוציא את הכלב שלי החוצה. אל תחבר שם דבר. הפסל הדרומי מפליץ בכל רם, ואז ככה כשאתה מסתכל עליו ועושה כזה. אני רוצה... פשוט מגלגל עיניים וממשיך. קיירו, באמת! תעבור גם. כן, הייתי צריך לדעת שזה בסוג ההומור שלך, ורוס. היי, אני סתם צוחק. זה מגיע לי את האחד הזה בשנייה. זה לא פועל ככה. אתה עושה לי רוב חמי שלוש. כן, הנה, 1d2, ואז עכשיו נעשה /r. הבנתי, אתה מסער, אני שאני לא אגדיר את זה. הפסל הדרומי צועק לכיוון שיר. Give me an H! H! Give me an A! A! Give me an L! L? אנחנו הולכים להמשיך לשחק את המשחק במטפש הזה, ואז הוא חוזר לעמוד ישר. כן, הפסלים האלה עושים הרבה דברים. כן, בעיקר מטופשים. כן, אני מסכים שזה מטופש. יאללה, בוא נמשיך. אברוס ניגש לקצה המסדרון, שם יש פשוט קיר, והוא ניגש אליו. זה תמיד קצת מטריד פעם ראשונה, זה תמיד ככה שם את היד לפני כדי להיות בטוח, הוא שם את היד ועובר דרך הקיר. אני פשוט עובר אחריו, כאילו כלום. אל תשכחי להשתמש במולטורף שלך! הדרך הכי טובה לראות לי פירות אמיתיים או לא, זה לתת להם נגחה. אני מצדים משיר. אז שיר וומפ ומראש בתוך קיר. כן, רק היא יודעת ב-100% שזו אשליה פה. ואני פשוט נתקעת בקיר. או, אני לא. וברגע שאתם מגיעים לפה, הדלת הזאת נפתחת.
אני רק רוצה לטעון שבשביל לעבור את הקיר הזה צריכה ללכת בריצה עם הגלה של כל הציוד שלך. בגלל זה זה לא עבד. זה קיר שרק הראויים ביותר יכולים לעבור בו. זה הייתה בדיחה, אבל זה ניסיון נחמד. אני זוכרת את המקום הזה. כן, ועוד רב מסדרונות פה יחסית חשוכים, פה מואר. אבל רוס, אתה בא? כן, כן. אני לא זה שמתעכב. צל, מה? שנייה, אני צריך לעשות את ידנית. ואז תעסק עם הקורת אור. אסור ללטף תמונות פה. כשאתם מגיעים לדלת הזאת. אני לא חושב שהייתה מלטפת תמונות. אתם רואים שעל המשקוף של הדלת יש מין עורקים כאלו מאוד מאוד עדינים במה שנראה כמו כסף וגליפים מצוירים על הדלת, על המשקוף. זה משהו שכבר ראינו, נכון? זה לא משהו חדש. וכשאתם מגיעים לפה, הדלת נפתחת. ומה שאתם רואים בפנים זה שני חבר'ה כאלה. הם ידידותיים. הם נראים ככה, בתמונה מלאה. והם פשוט עומדים שם שניהם ומתגנים וחותכים ירקות ועושים קצת פרפ וכל מיני דברים כאלו. נייס. הם עושים שימודים. לא, אבל ראינו את הדלת הזו לפני, הדלתות האלה מונעות מפנים לעבור. זה לא אצלך. יש את זה גם בחדר שנמצא שם. לא, זה מונע... אבריל, זה מונע מהם לצאת. זה פשוט משאיר אותם כאן. אוקיי. אני יודעת... אוקיי, באטל גראונד רום, פה אני יודע. כן, הם שניהם ככה מסתכלים לכם כשאתם פשוט עוברים, וכל אחד מנסה כזה, אולי אפשר... אולי בסדר... מה אתם רוצים? נו, הם רוצים גרביים. גרביים! אני פשוט אוכלת את הצ'ר משם. לא, רגע, אני רוצה לשמוע. שיר. פשוט, אם את יכולה רק עם סכין פשוט להעביר סכין על אחד המשקוף של הדלת, פשוט לא הרבה, רק תעשי את זה. מה אתה עושה פה? אני לא יודע להשתמש בסכינים, ביי. אני פשוט אומר להם בהם. זה שחותך את הירקות ככה, מרים את הסכין שלו, הוא משליך אותו להעביר את הפסו בצד השני, ככה, פשוט, לא, קודם לקחת סכין, כזה, קחים את זה, פשוט, עשה שני שדלת, והוא משליך את הצד, זה, את ה... הם עושים את זה לגב שלה. אני פשוט חוזר לחדר ואומר להם באביסל, פסרו לעבוד שרצים, ואני... זה דבל, אתה יודע שמדברים אינפרנל. אוקיי, זה דבל. באמת זה דבל? כן. בורן דבל. ברב דבל. דבל? וואלה. זה דבל. באמת שכן, זה הגיוני, סך הכל. אינטרסטים. בקיצור, אברוס, זה כמו ששדו דימון הוא דימון. רגע, אבל תגיד, לא דימון ופינס, כאילו, לא שניהם מדברים אביסל? כל דימון הוא פינד, לא כל פינד הוא דימון. ויש לך גם גרסה שלילית שהם נקראים שם מוזר, שיש אותם הרבה ללוף. יוגלוף. אבל השפה אביסל... אביסל... אביסל אבל זה משותף לשניהם, לא? לא, אביסל זה דוברים שדים, ואינפרנל זה דוברים סטנים. הם סטנים אחד את השני, נראה לי חושבים את השפה. אז בכלל תגיד להם שרצים באביסל שיחזרו לארץ. ממש. טוב. יאללה, חוזרים. חבר'ה, למעלה. כן, אני קורא לאבריל. אבריל, בואי. האם את תישאר כאן מאחור, את יכולה ללכת לכאן לאיבוד בקלות. אני עדיין בוהה במפלצת הזאת. למה לא מצליחה להוריד אותה? אוקיי, הנה. תסגרי את זה. כן, אז אני רוצה לעצמי שאבריל ככה מסתכלת עליהם, מה לכל הרוחות, מה שקרה שתופס לה את היד ומשכת הלאה. רגע, איפה אתם? אני לבד? הלך לכיוון הלאה נכון. מה מעניין? ככה. אני אלך להביא אותה, או שלא. אין אותה. קיירו חכה, אוקיי. והדתות נסגרות לחכה. זה סוף המתמרון ימינה. הביאו לך את המטטי ריחוף, הבנתי, את המטטי תעופה, נכון? אני מציע לך להשתמש בו. זה הזמן, זה יעשה אותך קצת יותר מהירה ואולי ככה לא תלכי מאחור.
אני גם אזכיר שפה בעמוד הראשון במסדרון יש יש מין קולדרון סיר קטן תלוי ועם כף בתוכו ויש בו איזשהו נוזל חסר צבע שמריח כמו לימון. פה רצחנו מישהו. כן, כן. והנוזל הזה אני לא יודעת אם טעים או לא, אבל הוא מחדש קסם אם חסר לה. זה מה שאמרו לנו. גם הדלת הזאת היא נפתחת ונתת לכם לעבור, וכשאנחנו פה ואתם ניגשים לדלת של ההדמאסטר, אנחנו נעשה רגע rewind ואוף, מידנייט נוחתת בחדר של המנהל כשהוא יושב שם, הוא בעיקר יושב על הכיסא שלו עם הידיים על השולחן ומחכה, והוא שומע את הטינק בצינור, והוא ניגש ופותח, לוקח אותו, רואה את החברוש הפנים, פותח אותו ופשוט שופך את החברוש החוצה ומסתכל עליו ואומר, אמרתי לך שאם את יכולה לעבור דרך הדלת זה יהיה הרבה יותר נוח לכולנו. מינה היא קופצת, איך שהיא הופכת מהחברוש כזה החוצה כזה, יש לי ספר, התרגשות. את מראה לו את הספר? היא הפכה לפולימור שהספר כבר בידיים, כאילו. פוף, ספר! אז את מראה את הספר, מניחה את הספר על השולחן, הוא מסתכל עליו, ואז הוא מסתכל עלייך במבט קצת קודר, ואומר, זה מה שמצאו על המחקר השם אמר שיש לך? של בלקסטאר. זה אכן יהיה מאוד מעניין אותי לעיין, לראות אם פספסתי משהו, אבל אנחנו כן צריכים לדבר על מה שעשיתם. עשיתם? היא מצביעה על עצמה. עכשיו אמור להגיע לאדם שבשבילי. את והחברים שלך. אתה מתכוון זה שגנבנו לך שני תלמידות. כן, כשאני במפורש ביקשתי שלא תעשו את זה. זו הסיבה למה לא אמורים לשלוח מינט קודם. באמת הזמון מושלם עכשיו להגיע למצטב של שיר. הוא מסתכל על הספר הפתוח שהנח לו לשולחן, מרים את הכריכה שלו וסוגר אותו, ומסתכל עלייך ואומר, אני אכבד את ההסכם המקורי שלנו, טיפלתם בבעיה שלי, אני אתן לכם מעבר, אבל אני מבקש שלא תחזרו לפה. קול. אני רק רוצה לטעון טענת נגד עם יורשלי. הוא פשוט משהו להסתכל עליך. אם סנצ'יאל קריצ'ר לא רוצה להיות במקום ספציפי, זה לא נקרא לגנוב אותו, זה נקרא לשחרר אותו. הם לא רצו להיות בו. אז כאילו אתה יכול לכעוס עלינו על העזרה של הבריחה שלהם, אבל בסופו של דבר הם לא רצו להיות פה. אז אני לא חושבת שזה לגנוב, או שאתה צריך לכעוס על מישהו שהחליט שהוא לא רוצה להיות במקום כלשהו. אני הסכמתי איתם שיתנו לי עוד זמן להראות להם שזה כן מקום שיכול לא אליהם, ואתם סוג של גנבתם את הזמן הזה ממני. אתה יכול לסלוח להם סנדינג, ובהזדמנות אנחנו יכולים להוריד אותם אם הם החליטו לחזור. כל התלמידים שעוברים פה, הוא מסתכל על השולחן ונענח הנחה עמוקה, ונראה שקצת חושב שאתה מה להגיד, מנסה לגייס את המילים, ואז הוא אומר, היו לי קצת בעיות עם האנשים הקודמים ש... ניסיתי לקחת תחת כנפיי ולעזור וללמד, ואולי אם תמשיכו לרדת ממורד המבוך תמצאו עוד כמה, תמצאו כמה כאלה, אם לא נתקלתם כבר באחד או שניים, ורציתי הזדמנות לעשות יותר טוב. אז אולי אתה צריך שיפור במנג'מנט ולקחת קורס בהוראה כלשהי או ניהול תכנים. הרי אולי. יש עוד מגדלי קוסמים
מלמדים והתלמידים שלהם לא מתים סלש בורחים מהם, אז יכול להיות שכדאי לך לקפוץ, לראות איך עושים את זה באקדמיות אחרות, לראות מה אפשר לאמץ, מה אפשר לשנות, ולהשתפל. המערכת יחסים שלי עם המקום הזה יחסית מורכבת. אני מצאת ולטייל, זה לא משהו כל כך פשוט כרגע. ומה שהיה... מה שביני לבין התאומות, זה ביני לבין התאומות, לא הולכים שום זכות להתערב. ואני מניח שבשלב הזה יש דפיקה על הדלת, והוא בלי להסיט עיניים ממידנייט, פשוט אומר, ייכנסו. אבוס נכנס, או שלום אדוני. נה. מידנייט מצביע על שיר ואומר, הוא מאשים אותה על גניבת תלמידות. תראה. אתה על מיות, אילה. וחשוב מאוד, כולם לגרגל וויזדום סייב. אוקיי. שיר הצליחה, מידנייט הצליחה. זה לא התגלגל לי? זה התגלגל, אבל זה גם היה מאוד נמוך. אני אגלגל בשביל צל. אז שיר עונה למידנייט, תגיד לי מתי. חוץ ממידנייט ושיר, כולכם, אתם רואים ש... אתם רואים לבוא את המקום הזה, זה נראה כמו משרד יפה ומרווח, שפה שולחן גדול, כמה כיסאות לשבת עליהם, שטיח יפה, יש פה יותר צינורות של תקשורת מכל מקום אחר בקומה, ומאחורי הכיסא שעליו הוא יושב, יש פסל גדול, שעומד על איזשהו פלטפורמה מוגבהת, גם של אותו אשף מלבין שאתם רואים לפניכם, שאני צריך למצוא את ההנדאוט שלו, צריך להיות לי, תוך יש. ששיר אמרה לכם, יש לו פסל ממש, יש לו כיסא מאוד מפחיס. הנה, ככה הוא נראה. והפסל נראה בדיוק כמו הוא, כזה מחזיק את התא המתה בצורה מרשימה, גלימה שלו מלאה עיניים, אבל מה שתופס את עצמת לב של כולם זה הכיסא שעליו הוא יושב, נראה כמו איזשהו כיסא, סוג של כיסא מלכות כזה גבוה, עשוי מאיזשהו משהו, איזשהו חומר שחור, אולי אפילו אובסידיאן טהור, והכיסא הזה מטיל בכם אימה. קשה לכם להסביר את זה, אבל הכיסא הזה גורם לכם לרצות לברוח מהחדר, ורק האינטגרציה של הקבוצה מחזיקה אתכם. אני בקשר משהו, אני מבקש שיר לא מתנגיד. על מה את מדברת? הוא אומר לי שאם אני רוצה לדעת את המבחן שלו, אנחנו צריכים להמשיך למה שעשינו, וזה היה להוציא את הילדות מפה. עשיתי בדיוק מה הוא ביקש. שיר, אני מבקש, ביקשנו ממך לתת לי ולעבור לדבר כאן. בכל מקרה... הם תאשימה אותי במה שביקשו ממני לעשות. אוקיי, בסדר. עכשיו שאמרת את זה, אברוס, אתה רוצה לענות אותי? הוא מסתכל לכיוון שיר, אני אמרתי לכם מה יקרה אם תסייעו להם לברוח מפה. קודם כל, לא סייענו להם לברוח משום מקום. הם פגשו אותנו בחוץ וביקשו עזרה בלעלות למעלה, זה הכל. וחשוב לציין שלקחנו אותם בריאות ושלמות עד למעלה, אז אם ירצו לחפות עם יכולות, לא קרה להם כלום בדרך. אוקיי, אנחנו לא באנו וגררנו אותם מפה, הם יצאו מהקומה ובאו אלינו, אנחנו היינו בקומה למעלה. ומלבד זאת אני חושב שחשוב שיש לציין שאין לנו איזשהו הסכם איתך בנוגע לתלמידות האלה, אין כאן שום דבר רשמי שבעצם קובע מה היחסים שלנו לתלמידים האחרים, ואני לא חושב שזה משהו שאתה יכול להפנות כנגדנו. לא, היה לנו רק הסכם אחד, וכמו שאמרתי לחוותכם בו, אני אכבד אותו. ברגע שאתם רוצים, ברגע שאתם מוכנים, אני אקח אתכם לירידה לקומה 10, ואני מבקש שאחרי זה לא תחזרו לפה. מידנייט מצביע, יורשה לי לדעת רק
את התוצאות של המחקר שלך עם הספר שבאתי? הוא כבר מסתכל על הספר, אני צריך לחשוב על זה. וואו, מידי תרצח את, את כל ה, את הילדות האלה. רגע, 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 אז זה אומר okay. שמה שאמרת לי לא נכון? שאני לא אוכל עכשיו לעשות את המבחן אחרי שסיימתי את זה? לא, זה שנתקלתם במבחן, זה שנתקלתם בניילס והוא הפריע לכם מה שאתם עושים והגעתם למצב של להרוג אותו, זה מבחינתי היה לעבור את המבחן, להתמודד עם ה... עם הדברים היותר מורכבים שקיימים בבית ספר הזה. אבל you went ahead and cocked it up. אבל אמרת לי שצריך לעשות את זה. שאם אני רוצה שזה לא יחשב כאילו עברתי את המבחן, אנחנו צריכים להמשיך עם מה שאנחנו עושים. זה מה שכתבת במכתב. טוב, בכל מקרה, אוקיי, עכשיו אחרי שעברנו את הנושא המאוד חשוב הזה, שיר, חשוב. אולי נוכל לשנות את דעתך בעניין הזה. כמו שאמרנו, התלמידות שלך בסופו של דבר הם עניין שלך, אני חושב, אתה לא יכול להאשים אנשים אחרים בהתנהלות שלך וברצון שלהם לעזוב. אבל, אני פשוט ביקשתי מכם לא להתערב ולתת לי את הזמן. לפי מה שהבנתי מהן, ויכול להיות שאני טועה, אבל לפי מה שהבנתי מהן, זה מה שאמרת כמה וכמה פעמים, ולא, וכמה פעמים וזה לא קרה. זה לא שהן החליטו פשוט לעבור. איירו, אתה נכנס במערכת יחסים שלא שלך. אתה צודק, בכל מקרה. הוא קם מהכיסא שלו, וכל מי שנחשב בוויזדום סייב, אפילו קצת נרעד מזה שהכיסא זז, והוא לוקח צד הצידה, אני מוכן להראות לכם את הדרך החוצה עכשיו. מידנייט יושבת בינתיים על הכיסא שם עם הרגליים כזה מדלדלות, כי לא יכולה להגיע לרצפה. אנחנו מכבדים את זה שאתה מסכים עם ההסכם, שהסכמנו והכל בסדר, עזרנו זה, אנחנו נמצא דרך אחרת לעלות. לא נציק לך יותר, נכון? אנחנו לא זה, אנחנו נסתדר. בסדר? אנחנו נחפש את הדרך. במידה ואולי תרצה בכל זאת איזה משהו מאיתנו בתמורה לזכות למעבר, אתה תמיד יכול לדבר איתנו ואפשר לדבר על זה. אנחנו פתוחים, אנחנו מבינים את הכעס שלך, אנחנו לא מסכימים איתו, אנחנו מבינים, אנחנו מכבדים את ההחלטה שלך, ואם תשנה את דעתך, אנחנו... בקשה אחת. אם אנחנו כן באים לקומה שלך, לפני שאתה מפנה לנו את זעמך, תיתן לנו את ההזדמנות להסביר, תיתן לנו את חמת הספק שיש סיבה טובה שנוכל להצדיק בפניך שאנחנו באים. הוא מסתכל עליך... לא נבוא ללא סיבה הגיונית, אם נבוא... תן לנו את ההזדמנות להצדיק את ההגעה שלנו. הוא מסתכל עליך, ואז מסתכל שוב על הספר שמידנייט השאירה לו, ואומר, אני צריך לחשוב על זה. אם יורשה לי, כשאתה מסיים עם הספר, תוכל להחזיר לי אותו? הוא לרגע עושה חשבון בראש על איך הוא אמור לעשות את זה. Powerful wizard. אני אשלח לך מסאג' עוד כמה שבועות. אוקיי. אתה, אנחנו יכולים להסכים ש... אם תיתן לנו זמן, תבוא ותאסוף את זה. גם אפשרות אם אתה רוצה שנקציב זמן כלשהו. אוקיי. אפשר שבוע, אפשר שבועיים. אתה רוצה שנשלח הודעה? סוף שבוע כבר. אני אדאג להודיע לכם כשסיימתי. קול. מכבדים. אוקיי. טוב, אם ככה אז אנחנו נצא עכשיו. הוא עובר דרככם, ניגש לפתוח את הדלת, ואנחנו נדלג על החלקים הפחות רלוונטיים. מה אני לא הבנתי? מה שחשוב ממני מילה במילה.
שיר, עברת את המבחן, הוא לא רצה שנעזור לבנות, אוקיי? זהו. לא קראת... אין פה משהו מעבר. לא קראת את הספרים של Sword of Truth? חוק ראשון של גוזמים. פיכסה. אבל הוא שפשר... חבר'ה, יצעדו כלפי דרום. שיר, תפסיקי להיות אובססיבית למבחן הזה. רציתי. אז רצית, כולנו רוצים דברים. תפסיק להיות ילדה מפונקת. אבל קיבלתי תשובה שמתקין לי. אתם נכנסים לפה, זה מסדרון צר וארוך. יש פה גומחות בצדדים של 3-3 מטר, והן די מאובקות, והוא בלי להגיד שום דבר נוסף פשוט ממשיך להתקדם. רגע. פה הוא הולך למרכז החדר ומשהו פה מוזר לי. שנייה. יופי גמדה, לכי קדימה. אני אוהב את זה שצל פשוט נצמד אליו. כן, לתחת. היית יפה שהוא לא יודע שכן, צל מוכן לעשות אסאסינט. כן, אם הוא מחליט לדפוק לנו כדורש, אז צריך לבוא סטאנינג סטרייק. אוקיי, אז הוא נכנס לחדר ואתם רואים אותו מסתכל שמאלה ומרים את היד שלו כמו לעצור, ואז הוא ניגש לקיר הזה פה ומסתכל לכם ואומר, החדר הזה מכונה לפי התלמידים הדלת האחורית, ואני אמליץ לכם לא להשתמש בה בלעדיי. והוא פשוט הולך דרך הקיר הזה. אוקיי. אחריו? אחריו, אני שולח את קלו קודם. הוא רצה לתוך הקיר שוב ושוב. הוא נעמד פה מול הקיר הזה, ופשוט שם עליו את היד, ודוחף, ופותח את הדלת הסודית. ופשוט נעמד פה, רגע אני אכניס את כל מי שעוד לא נכנס, אסור לו להזיז כשאני עושה את זה, הוא פשוט מחווה לכיוון המדרגות שמובילות למטה. אתה יכול להביא את הדמות שלי גם? היא שם. איפה? כאן. יזזת אותו. אוקיי, מצאתי. אוקיי, הכל בסדר. אוקיי. שם, מדרגות, אוקיי, תודה רבה. והוא חוזר חזרה ומושך אחריו את הדלת וזהו. יום טוב! היה נעים לגנוב איזה כואב. טוב, אז... מידית, את מבינה שאת לא עוזרת למטרה שלך, נכון? הוא אמר שהוא לא יכול לעזור בכל מקרה, אז... עדיף לא לשרוף קשרים, לא חייבים. או, קשרים? זה רעיון מעניין. העניין הוא שהוא אמר לי שאם נמשיך לבוא שאנחנו מתכננים, אני כבר לא חושב כאילו אם נחברתי את המבחן, ואז אפשר לעשות אותו שוב. שיר! שיר, בסדר. היי! שיר, פעם הבאה שאת מדברת על... שיר, את יודעת מה המבחן? המבחן הוא לקפוץ... אחד מהתלמידים האחרים. אני שמעתי מה המבחן, תקשיבי. אחד התלמידים סיפר לי, המבחן הוא, נכון יש את הבור מהקומה שהגענו ממנו לקומה הבאה, המבחן הוא לקפוץ משם, זה מבחן שלנו. דרך אגב, רול 20 נתקע לי, אז חולי רגע. אין לי בעיה לקפוץ משם. זה המבחן, שיר, זה הכל. טוב, חבר'ה,
שיר, את לא תעברי את המבחן הזה יותר. אין מבחן. סיימנו. עברנו לצ'אפטר הבא בחיינו. אני הייתי הולך על זה לכיוון אחר לחלוטין. שיר, תדעי לך, הנה עוד משהו שנכשלת בו בחיים שלכם. למה את נשארת איתם, שיר? השאלה יותר טובה היא למה אנחנו נשארים איתה, אני מבקש. דרך אגב, יואל, אתה יכול לשנות את הדיספלי נעים, מידנייט היא דרגה 10. אנחנו מאוד תומכים. כן, כן, אני יודע. היא הייתה דרגה 10. אז אני לא רואה את זה בדיספלי נעים. אוקיי. אוקיי. Go back to the start page. Pick up everyone. Copy. וזרוק אותם לתוך הלבה. לא, שנייה, קומה לא נכונה. קומה 10. הוא טוען. בכל מקרה, כשאתם מתחיל לרדת מדרגות, זה ירידה יחסית ארוכה. זה מדרגות קצת מתפתלות וחוזרות על עצמן, ורולטמן שוב לא נתקע לנו, באמת? אוקיי, משהו זז. הזהרת אותי מזה שיש בעיות בדיסקורד, ונראה לי בעיות רול 20 יותר חמורות כרגע. אוקיי, נראה לי שכולם נמצאים בפנים. בואו ננסה את זה. אז נמשיכים לרדת, ובאיזשהו שלב, במיוחד אני חושב האנשים הנמוכים יותר צריכים לאזן לחצים, ובאיזשהו שלב אנחנו רואים את הדמויות ירדות וירדות וירדות, ואז איזשהו משהו לבן מופיע מלפניהם, והן לא מתעלמות מזה, ממשיכות לרדת, ואז כשהן עוברות את זה אנחנו רואים כתוב שם קומה 10, מוירלס גרנטלט. אם הוא ייתן לי להעביר דף. טוב, הצלחנו לצאת בחיים מהמפגש הזה, אז אני הייתי מגדיר את זה בתור הצלחה. איך אמרת קוראים למקום? מוירלס גרנטלט. אוקיי. אני לא יודע שכתבת את זה כבר, אלון. תמיד, זה לא מזיק אף פעם לכתוב את זה שוב. רשום לי רק מה יש בקומה הזאת, לא השם שלה. אוקיי. סבבה, אז תוסיף. אוקיי, אתם לפה, אני לפה. זה אמור לעבוד. בואי נכתוב לשים סרבר אפלינק. איפה זה, זה קצה ימני תחתון אבל שמת אותנו? צריך להיות באמצע. אני שואל איפה לחפש את שחר. אצלי זה תקוע בכלל. כן, גם עשית תקוע. או, משהו קרה אצלי. או, הנה. רואים עכשיו שחור. או, הנה. או, עשיתי F5. אוקיי, אוקיי, מצאתי אותנו. יופי, כאילו, אצלי עדיין תקוע. אוקיי, בואו נדבר. לפני ההתחלה, רק לצעון את המפה איראן. כן, זה די תקוע, כאילו הרול 20 די תקוע, הוא עובד לפעמים ואז נתקע, עובד ונתקע. כן, גם זה קורה ככה. בכל מקרה, אתם יורדים למטה, ואתם נמצאים במסדרון, אתם מסיימים את המדרגות במסדרון לא קצר, ברוחב 3 מטר, ו... מה שאתם רואים בעיקר, זה ברגע שאתם מתחילים להתקדם בפניו, זה אם הוא ירקוח, זה אפילו יגלול לי את התיאור, תודה רבה. זה שיש שברי זכוכית על הרצפה. זה הדבר הראשון שאתם רואים. שברי זכוכית. אוקיי, קצר, אני עולה על המטאטה. אני מניח שגם אגם אתה. בואי, אני עולה עם שיר. מידנייט מוציאה את המטה שלה, מוציאה מטאטה, מבריגה ומתחילה. ומה שאתם רואים שאתם מתקדמים, זה שיש בהמשך המסדרון, מכל צד, כל כמה מטרים, יש קשת אבן גדולה, לפחות יותר מסוטטת מתוך הקיר, ובתוכה יש את השריות שברים של מראות. אוקיי, אני פשוט חוזר למידנייט, לוקח אותה, שם אותה מקדימה, למטה את זה. כשהיא מסתכלת מאיזה חומר היו זכוכית, זה קריסטל, מה זה? זכוכית. של המראות. אוקיי. מי נד מנסה להשתחרר, אבל אפשר להדביק את המראות, אנחנו לא יכולים להדביק את המראות. אנחנו לא הולכים להדביק את המראות. נרכיב את זה פעם אחרת. אני עדיין לא יודע. כשבינית אומרת זה שיר בתחילה להפיל מנדינג, רגע, פעם אחרת? אני...
אוקיי, קיירוב עם מידנייט על המטאטה מנסה להתחיל ולעוף מעל הזכוכיות קדימה. אוקיי. סוף סוף נטען לי. רוטמנטיד לא מגיב אצלי בכלל. לא, הוא גם אצלי, הוא נתקע ממש. כן, זה די נתקע. קיירוב, זאת אומרת, כל הקומה הזאת... לסגור את הטאב ולפתוח אותו מחדש. עשיתי את זה. גם אני, זה פעל לי. אני אנסה. אני לא, אני עדיין לא רואה כלום. אני מאשים את ה... אנחנו נתנו לערן יותר מדי זמן להכין את הקומה הזאת, ואז הוא הוסיף מלא מלא דברים, אבל הדברים האלה ממש ממש כבדים, ועכשיו אנחנו לא מצליחים לשחק. לא, ביטלתי את הדינמיק לייטינג. ביטלתי את הדינמיק לייטינג. כן, אני רק רוצה לומר, המפה הזו לקחה לי ג'יגה נוסף שלה. המפה הזו בלבד. וואו. פשוט כשקיירו הולך בקומה הזאת, או אף בקומה הזאת, אומר, משהו מוזר בקומה הזאת, זה כמו להיות בתוך הג'לי. אתם מרגישים את זה גם? מה, זה שוב הסיפורים שלך על הקביעות הבלתי נראות שלך בקומות למעלה? הקובי הג'לי שהייתה שם הייתה קיימת גם בג'לי. אני לא חושבת שאני מאמינה לך שמישהו יפספס קובייה כזו גדולה. כן, כנראה שאת צודקת. האם באמת ראית את קובייה ג'לי? האם אתה בעצם קובי הג'ולי? מה זה מציאות? לא, אני די בטוחה שאברוס הוא אל צללים ולא קובי הג'לי. זה מה שהוא רוצה שתחשבי. לא, זה המצב. קובי הצללים. זה בדיוק מה שקובי הג'לי הייתה אומרת. קובי הצללים, לא קובי הצללים, אל צללים, נו. זה פונטון. בדיוק, שיר, את מתחילה לראות את האמת. קיירו, שלא נעשה לך מיקרוגל. אתה... לא, רגע, אולי עדיף לעשות לו מחלות מערבן. אני חושב שאולי זה השלב שבו אברי צריך לשאול מה זה מיקרוגל. תוך כדי שהיא תפוסה מהצווארון, על זה שהוא מעופף, אומר, לא, אני מציע בנישמן, אבל לחכו שיוריד אותי קודם. בואי כבר, ואני מתחיל לעוף מעל הזכוכיות האלה. אני לא רואה עדיין כלום, אז... שאלה תיאורטית. נניח ש... שאוקץ היה פה, ואז מישהו היה מטיל עליו בנישמנט. האם קיירו היה יכול להחזיר אותו? כאילו, לא בתור לזמן אותו מחדש. לא, רק לזמן אותו מחדש. הוא פה? נכון, כי זה לא פאקט דימנשן. משהו קרה? כן. קצר, זה יעלה 10 דקות. אנחנו במרכז של מפץ, מה, לא... לא בכלל הצדדים הפעם, עוד פעם, בואי, אנחנו נצטרך לחקור. אנחנו עכשיו חייבים לחקור בעיגול, הוא חצי. כן. זה הפעלה. לא רואה כלום. Never split the party. למה נאמת את הפסוק של החלק העליון של המפה? טוב, מעולה, אז... אני איך שהצלחתי להתקדם לכאן, אבל זה פחות או יותר הדבר היחיד שהצלחתי לעשות. כן, במשך אתה רואה גם כמה ערימות עצמות על הרצפה. קיצר, אני אסביר לכם, עברתי את המסדרון של הזכוכיות ועכשיו יש לי פנייה ימינה או ישר. כאילו, המסדרון של הזכוכיות פונה רק ימינה, רק שמאלה, ואז שם יש פנייה ימינה או ישר, כאילו. אירן? כן. אוקיי, יש קטן. כמה בעיה אתה מוכר? את החלון הפתוח של המשחק למפה שצריכה מלא זמן להיטען. המפה הזאת כבדה בטירוף. כן, אני רואה את זה. אצלי זה... אתה לוקח עכשיו יותר מגיג הזיכרון. רן. שנייה, אני רוצה לראות אם אני יכול לעשות משהו לגבי זה. גש. גל מתקדם על ידי לשלוף את ה-immovable rod, להכין אותו, לעשות בלינק קדימה באוויר במקום שהוא לא עומד על קשת של מראה, ללחוץ. אז ברגע הנכון הוא... לוחץ, בלינק, לוחץ. ערן, יש דבר כזה שאתה יכול לפצל את המפה לחלקים ולטעון אותם בצורה דינמית או משהו כזה? לא. זה לא קשה, לא עובד ככה. חבל. אבל יש משהו שאתה מתחיל. מישהו עשה פינג על המפה והוא תקוע לי בתור עיגול. גם לי זה קרה. אוקיי, אני אעשה להיפטר מכמה דברים שאולי לא הכרחיים כרגע. להיפטר מהמפלצות, לא צריך אותן. להיפטר מהמפה הזו. רגע, נעבור אוטומטית ל-11.
רן, שהשארת את האקספלורר מוד פעיל. האקספלורר מוד לא פעיל, כמה שאני יודע. אתה בטוח? אני ביטלתי את ה-New Dynamic Lighting כי היא מעיקה? לא, אבל השארת את האקספלורר, אני רואה את הדברים שהשתרו. אני רואה שהאקספלורר פעיל. אהה, אוקיי, אז בואו נסה לטפל בזה. פעם קודמת זו הייתה הבעיה העיקרית, אקספלורר. כן, פעם אחרונה זה היה כזה. אוקיי, אז ככה? בוא נראה הרבה יותר טוב. אפשר לזוז, אז שיר מצביעה קדימה, קיירו, אתה היחיד שגם רואה את זה, כי יש נרי, קיירו לא פה. יש שם שולחנות וכיסאות. קיירו גם... קיר, אנחנו בתור אויב, בלי לצעוק בבקשה. צפקת את זה בראש. אוקיי, אתה צריך לעשות ככה. יש שם פנות בכיסאות. דרך אגב, זה הסימן שלנו ללדבר בראש. ישתחרר, ישתחרר. לטלפתיה. אוקיי, משום מה, זה כן, זה הדולקים מהאדוונס פגובו וביטלתי זה. אוקיי. הוא לא פועל במפות הגדולות, במפות קטנות זה פועל. כן, הוא בעייתי. ה-New Dynamic Lighting אמור לטפל בזה, אבל בינתיים זה לא עושה יותר מדי. רגע, בטעות יצאתי, אני צריך לחזור. אוקיי, אז כן, אתם רואים בפיצול יש מדרום לכם, מסדרון ממשיך ופונה שוב ובהמשך אתם אכן רואים מה שנראה כמו שולחנות וכיסאות. אוקיי, אתה רוצה לבדוק את זה מהר? זה נראה לי כמו באזור כוונה, נראה לי שאולי עדיף לגשת דיפלומטית אל הדראו דבר ראשון. דראו, אבל בסדר. אוקיי, בחדר הזה... אני חייב רדי אקשן לקפוץ חזרה. בחדר הזה אתה רואה, שנייה, בחדר הזה אתה רואה שולחנות באורך של כ-6-7 מטר, חצובים מאיזשהו אבן שחורה, וסביב כל אחד מהם יש כתריסר כיסאות שנראים כאילו הם יוצקו ממתכת, אבל כל העיצובים שלהם מאוד מאוד, עכבישים ורשתות ודברים כאלו. תגיד, את מזהה משהו שקשור אל הזה שלך? פה יש מה שנראה כמו ארון שפשוט נשפך על הרצפה ונשבר ופה יש מה שנראה כמו שתי כמו דלת כפולה מאבן שממשיכה למשהו אחר. אני אומר תדי רוצה לעבור על הקירות ולחפש פתחים סודיים. מידנייט אומרת לאבלוס לקיירו בראש בשלוש, שתיים, אחד, מה אתה עושה? יש משהו שמושך אותו למטה כי הופכת לג'יינט ספיידר. אני פשוט עוזב אותה. אני פשוט אומר בראש, שיר, אני מבקש, אם אנחנו נתקל בדראו, תני לאברוס לדבר. אני לא הטיפוס הכריזמטי. כן, זה לא... אוקיי. עד עכשיו אני דיברתי עם מי שהיה בעייתי. אני חושב ששיר, את רוצה לנצל את הדיפלומטיה, אין לי בעיה? כאילו, אני הצלחתי לשאול... דיפלומטיה זהירה. אבל אני צריך, אל תשכח שאני שכנציתי את דראוגר להיות, לעזור לנו לפני שהחלטנו שצל ישדוד מהם את הסכין ולחסל אותם כשהם יגיעו אלינו. בסדר, דברי איתם, רק תעשי טובה, אל תמצאי איזה משהו להיות אובססית כלפיהם עם איזה מבחן או לא יודע, שטות אחרת. לא, זה דראו, זה דראו, זה לא קוסם עתיק, באמת. מידנייט אומרת בראש על כולכם, אני החלטתי שאני לא מדבר את הפעם. זה נשמע לי כמו רעיון טוב. טוב, ירבי. אוקיי, אז אנחנו פה, מי פותח את הדלת? אברוס, יש כאן משהו קסום או שאתה לא יודע? אין לי דרך לדעת, אתה רוצה לחכות 10 דקות שאני אגלה משהו קסום? אני יכול לחכות 10 דקות. אפשר. אתם רוצים 10 דקות קסום? צל בינתיים חוקר את החדר, הוא מצא משהו? לא, הוא לא מוצא שום דבר יוצא דופן. הכל פה נראה כאילו נחצב ואז סוטט מאבן. אברוס, קיירו צל, סונג, איפה גמד? איפה גמד? איפה גמדה? גמדה? אני לא רואה אתכם גם. יכול להיות שמשהו לא בסדר עם ה... לא, אין טוקן. בואו ננסה לשלוף טוקן. קיירו, אתם לא רואים את שם. בואי נראה איך. אוקיי, אני עדיין לא רואה אתכם. תלכי לאמצע המפה קצת. ערן, אתה יכול למרכז? נהיה, כן. צריך לבדוק את הוויז'ן שלה. הוויז'ן בסדר. זהו.
יש לך דארק ויז'ן, נכון? גמדים יש. גמדים. כן. את עכשיו רואה אותנו? הוויז'ן בסדר. אני לא... יכול להיות שהיא לא... המפה לא ניתן, רק נראה. תנסי לעשות איזה רילאוד. ירית, כל הרול 20 תפתחי אותו מחדש. כן, זה בדרך כלל עדיף. אוקיי, אז אתם מחכים 10 דקות, עבר סמטיל לדטקט מג'יק, שום דבר. טוב, בואו נמשיך. אין פה כלום, יאללה. צל, תפתח את הדלת. רגע, אני מציע שנלך קודם דרומה רק כדי לראות מה יש שם. אני מציע ש... רגע, השאלה, אנחנו לא מנסים לעשות עיגול? אני גם מציע... אני גם מציע שבואו נעשה את זה בצורה הגיונית, בואו לא נבדוק חלק כאן חלק כאן ואז לא נדע מה בדקנו, בואו ננסה לבדוק בצורה עקבית, נגיד נסמן את הקירות השמאליים או לקירות הימניים. סבבה. השולחנות, הכיסאות, הדברים פה, יש עליהם אבק? הם היו בשימוש בזמן האחרון? יש עליהם שכבה עדינה של אבק. אוקיי. מי את אומרת לכם בראש, יכול להיות שזה חלק מהבית ספר שהיה לו הרבה יותר תלמידים לפני שהוא הרג אחד אחרי השני? למה שהוא יהרוג תלמידים שלו? קוראים לו מד מייג'. הוא מד מייג', הוא קצת מד. הוא אחראי לך... אבריל? הבנתי. הוא לא הלך 1,000 שנים למג'יקל סקול to be called... מיסטר? The normal mage. The nice mage כזה. אוקיי. בהתחשב שהוא אחראי ל-95% מהמפלצות שיש במבוך הזה, הוא זה שסילק את הגמדים למקום, וכנראה גם את האנדראו. ערן, האם יש כאן משהו? האם יש חריטות על השולחנות, או שיש משהו בתוך הארונית הזאת? מתחת לשולחנות. ברגע שאתה מתחיל לחטט, כבר שהשולחנות נראים מסוטטים מאבן, חלקה, משייש, שחור, כל הכיסאות פה במוטיבים של הכבישים ורשתות של הכבישים, וכשאתה מחטט בארון, אתה מוצא כמה סטים של סכום מכסף. אוקיי. סבבה, אני מעביר את זה למישהו שיכתוב את זה באוצר הקבוצתי, ואני פשוט אומר... אם הקומה הזאת והקומה למעלה תואמות מבחינת האבן והסיטוט והכל. מה זאת אומרת? אבריל? הייתי עכשיו בקומה למעלה? הייתי בקומה שמעל זה? כן, כרגע הגעת משם. אוקיי, זה אותו סיטוט? רגע. That's why we have doors. הקומה למעלה זה הבית ספר של הקוסמים שעזבנו כרגע. כן. לא. זה כנראה שלא הרבה אנשים שאינם גמדים היו מסיים לב לזה, אבל זה לא נראה כמו אותה בנייה. אני פשוט אומר למידנייט, מידנייט, לפי העיצוב של הכבישים, אני די בטוח שזה של הדראו ולא של... זה אבריל קולט את זה, כי יש לה סטון קאנינג. לא, אבל אני פשוט אומר לפי העיצוב של הכבישים, בלי שאני יודע את הקשר הזה, פשוט אני אומר, לפי הרשתות והכבישים, זה כנראה קשור לדראו. כן, התוכנות מוצבים ככה, לא כל החדר. עדיין. טוב, בכל מקרה, צל, פתח את הדלת, בבקשה. חמלמננה, כסמר אשפד. אבריל, גם את קדימה. תראו מי מנהל פה. אף אחד לא זז. לא, אתה לא מוצא שום... לא מוצא מלכזות על הדלת הזאת. אנחנו עכשיו מול הדלת. מה? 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 אלה מה? אני אלה מטטה עם שיר. אלה מה אמרת? זזתם לאנשו כי הדמויות שלכם לא זזות. לא, אנחנו פשוט מחכים שצל לפתוח את הדלת. צל מנסה לפתוח את הדלת? אוקיי. צל שואל אם זה נעול. הוא אומר שהוא מחפש מלכודות ושואל אם זה נעול. אוקיי, אם צל מנסה לפתוח את הדלת, היא לא נעולה? רק שאלה, הסילברוור זה כאילו מה שיש על השולחנות? לא, זה מה שקיירו שלף מהארון. אוקיי. ערן, אני סטלף. קפיד. אוקיי. שיר, אני איתה. אתה נכנס לחדר שיש פה מספר שולחנות עבודה, שלושה שולחנות עבודה מעץ ארוכים, מספר כלי עבודה חלודים עליהם,
יש כמה ארונות עץ שבורים בחדר, ומה שנראה כמו מה שנראה כמו מטאטא שעדיין עובד, פשוט מרחף לו ככה בחדר בצורה מוזרה. יש אח גדול מאבן בצד המערבי, ויש גומחה בחלק הצפוני עם מה שנראה כמו באר גדולה, וזהו. אני אף לכיוון המטאטא עם המטאטא שלי ותופס אותו. אתה נותן להם לתקשר? כן, אני אומר להם, כן, אני נותן למטאטא שלי לגעת ברכות במטאטא השני, ו... אני רואה משהו? מה? אני עדיין עם דיטקט מג'יק, אני רואה משהו? כן, המטאטא זוהר מ-Enchantment. לא חזק, לא חזק. האם ה-Enchantment... אירן, האם ה-Enchantment שהוורוס מזהה, אני שואל אותו, הוא זה ל-Enchantment של המטאטא שלנו פשוט? גלגל ירקנה. אני על התקרה בעיקר. הוורוס, אתה רואה את זה, כן. כן, אוקיי. על התקרה, איזה יופי. 16 מספיק? ב-16... אתה קולט שיש הבדלים דקים. זה לא בדיוק אותו הדבר. אני, טוב, גלגלתי בכל מגע ב-23. כן, זה... הקסם של המטאטא הוא הרבה יותר מוכוון, הרבה יותר הנדסי, ופה זה יותר טהור, יותר מבולגן. אני טס לכיוון של המטאטא ובודק אותו, אני מחזיק אותו רגע ובודק מה קורה. אין סמן יותר טוב לאן אני הולך על הקירות? יואל. אין סמן יותר טוב לאן אני הולך על התקרה? מה אמרת, אלון? אתה רוצה שאני אעשה אידנטיפיי, תביא לי אותו, אני אעשה אידנטיפיי אחר כך. יש לי. אוקיי. יש לי. זה. אוקיי, אז אני פשוט לוקח את המטאטה ביד אחד, אף עם המטאטה שלי לאוורוס, ומביא לו את זה. אתה תופס את המטאטה, ואתה מרגיש שיש לו קצת התנגדות כשאתה לוקח אותו, אבל זה כלום לעומת מה שאתה משקיע עליו, אתה פשוט נותן את זה לאוורוס, וגם כשאוורוס מחזיק את זה ביד, אתה מרגיש שהוא מנסה למשוך לכל מיני מקומות. יש לי תחושה שהוא מנסה להוביל אותנו לאנשהו. כנראה אם מישהו... אני חושב משהו כתוב באנדרקומן במקומות האלה, או באלפיקס? כשמידנט הולכת להסתכל בחדר ההוא, אז יש פה כמה ארונות טיפה יותר רציבים, עשויים מעץ כהה מאוד. הדלתות שלהם עשויות מזכוכית, גם עם המון מוטיבים של קורי עכביש, ויש שולחן אבן במרכז החדר, עליו יש מה שנראה כמו ציוד הרפתקנות, חבלים, תיקים, דברים כאלו, ומתחת לשולחן יש תיבת עץ עם מסגרת ערד, סגורה. כמה אמרנו שהפאסיב פרספשן שלי? 19. או פאסיב אינבסטיגיישן שלי? 20. אני נותן לחברי הקבוצה הולכי הקרקע לטפל בזה. מה אבא עושה עם המטאטא? אני... אני טועה אם פשוט להכניס אותו לתוך הבור או משהו. אוורוס, אני חושב, יכול להיות שאני טועה, אבל יש לי תחושה שאם מישהו יושב על המטאטא, המטאטא ינסה להוביל אותו למקום מסוים. אתה מוזמן לעשות? אני לא חושב שהמטאטא הזה מוביל. שיר, אני לא חושב. אתה מנסה לנקות. בינתיים שיר לא ראה פה שום כיתוב. אירועם, מה זה הדבר הזה? רגע, איזה דבר? זה, העיגול מטפתי ענק. כן, זה נראה, זה פשוט בור מאוד עמוק. כמה שהיא רואה? 120 פיט. כן, אז את רואה שהבאר ממשיכה בערך 90 פיט למטה, ונגמרת במים. נראה לי שאולי יש פה דרך לקומה הבאה. אני רק עונה למידי. מישהו יודע, אני פשוט אגרום למישהו למצוא מתחת למים, ואני אשלח את... מלודי, למה אתה נפלא? תן לי חצי שעה ואני הופך למים ואני אשוחה. יש לי קסם שעושה את זה בעשר דקות. אז... אפילו פחות. אז... כן, עשר דקות. תקראו שלכם מה אתם רוצים. מה אתם רוצים לעשות? צא לי ולא את הזמן הזה ב... אם היית עושה ככה, אבל יש לה... אוקיי, רגע, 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 אני אשאל את זה לפי הסדר שאני רואה. צל, מה אתה עושה?
walking around the room looking for hidden stuff, including inside the well, since I can walk on walls and stuff. במזווה אתה לא מוצא שום דבר יוצא דופן. מה אבריל עושה? זה קפץ לרגע כי לא אמרת את השם שלי. כן, שאלתי מה את עושה. אז האמת שאני רוצה לבחון את הארגז הזה שמתחת לשולחן. אוקיי, אני יכולה למשוך אותו, לשבור אותו? את מנסה לגרור אותו מחוצה? כן. תיזהרי ממימיקים. תיזהרי ממימיקים. אני יודעת כמה מימיקים עושה את קיירו. כל עוד זה לא קיירו, זה לא מימיק. רגע, בוא נראה. קיירו הוא גלאי המימיקים הטוב ביותר בעולם של פוגעת אבל. כתוב פה, אני אזכור. אוקיי, שנייה, משהו פה מוזר לי. פשוט שואלים את קיירו, קיירו זה מימיק? ואז הוא מסתכל על הרגע הזה, זה לא מעניין, בוא הולך. ואז הוא אומר, מעניין, אז זה מימיק. הייתי שמח לעוד דרגה לפני שאנחנו פוגשים את הדראו פה. אוקיי. רגע אחד, משהו פה קצת מוזר לי, אני צריך לבדוק. Talk amongst yourselves. אוקיי, אני בכל מקרה עונה למידנייט על הקיצה שלה, שהחשיבה שלי מאוד מפגרת. אני אומר, מידנייט את האחרונה להעביר ביקורת על חשיבה מפגרת. רגע, חברים, מי מכם יודע חוץ ממני לדבר בשפת האלפים התת קרקעיים או דראו? אני חושבת שהדראו מדוד, כאילו... אנדר קומן, כן, אני יודעת. דיברנו בשפה הזו לפני אברוס, אני יודעת. אתה לא צריך? אברוס, הבנתי, די, תמשיך. אני חושב שהאברוס מנסה לרמוז שהוא זה שמדבר. לדעתי הדראו יודעים אנדרקומן, וזה לא שכאילו כאילו האנדרקומן הוא לא האלפים, אלא האלפים יודעים אנדרקומן. האנדרקומן זה יותר הקומן שלי מתחת לאדמה. נכון, השאלה אם יש להם אנדר אלפית. Do you understand what you did there? אנדרקומן ואלפית וזהו. אני יודע כמה מילים, לא הרבה. אתה רוצה מילים חדשים? אוקיי, אוקיי. אבריל, תני לי דק סייב. לא! זה בסדר? זה משהו שהיא רואה? לא, זה מנגנון מוסתר. אבל לפחות היא גם עד יש לה בונוס נגד פויזן, וזה כנראה פויזן נידל. אוקיי, זה עבר את ה-DC. את מנסה למשוך את הארגז החוצה, ואז את שומעת משהו מתנתק ודברים נופלים מתחת לשולחן לרצפה, מתנפצים, and the next thing you see is everything is on fire. גלגלו כולכם אינישטיב. Roll for initiative. How do you want Shit, to do it? מישהו עשה wall of fire לפניי? בצד שני, הפוזיציה מושלמת בשביל אבריל להכיר מה זה מיקרוגן. כששיר שומעת את הבלגן והקשר המוחי כזה ש... Surprise Wizard? Surprise Wizard. נו, תראי מה שאני רוצה, תודה. אוקיי, כולם מסודרים באינישיטיב. מידנייט ראשונה רואה את אבריל עולה בלהבות ירוקות כשהיא חוטפת green flame DC, אז 6 fire damage והיא ממשיכה לעלות באש. מה מידנייט עושה? אוקיי, this dorf is on fire. יש לי דור בוער או רק היא עולה באש? זה נראה כאילו התחתית של השולחן, מתחת לשולחן עולה באש, וגם אבריל. אני לא חושב שפיירבול יעזור. What the fuck happened to the map? רגע. אני כאילו במטרים.
ולא ב... נכון, ניסיתי להעביר למטרים, לראות אם זה מגניב. וואו, זה מוזר. עדיין יש קוביות. קובייה זה 1.5 מטר בערך. כן. יפה. כן, אז פחות או יותר בוא נעשה זה ככה. האזור הזה עולה באש. אני תופס את אבריל, מושך אותו, מושך אותה? ואז אני מתחיל להרביץ על בשביל לחבות אותה עם 8 רגליים כזה. אבריל מתנגדת? האמת שאני גם כזה מתפרעת כדי לנסות להתגלגל ולחבות את זה. אוקיי, רגע, תגלגל לי, אני חושב... זהו, יש לך הרבה רגליים, אבל כל הרגליים לא נורא יעילה בהקשר הזה. אם כבר אתה יכול להעלות את התמיכה באש. מושך אותה למתחת לעכביש, כי אני שמי על התקרה ופשוט נוחת עליה לחנוק את האש, פיזית. אוקיי, אז אתה נופל מהתקרה, מושך אותה לרצפה, ואז כזה you teabag her to put her out. אני רוצה שתגלגל לי אקרובטיקס. כן, כשאמרתי להוריד, כשאמרתי 6 fire damage, זה אומר להוריד 6 HP. הורדתי. כן, זה לא נראה ב... לא ראיתי את זה. צריכה להוריד גם בדמות ברול 20. כי השם לא אותו הדבר. תוסיפי את השם משפחה בדינדי ביונד. תוסיפי בדינדי ביונד וזה יהיה אוטומטית מסונכן. צריך שאת השם יהיה אותו שם. אוקיי. אתה מצליח קצת לחבות אותה ולא להידבק בעצמך, אבל אתה כן רואה שהדבר הזה מה שזה לא יהיה מאוד דביק. אבריל, you are on fire. נפל עליי הכביש. כן. אני עדיין מתחת לכביש. כן. אני יכולה לדחוף את הכביש מעליי? זה יהיה קשה. לא יכולה לסוס. לא יכולה לזחול. את יכולה לנסות מתחת לכביש לחבות את עצמי. כן, אני מנסה כזה להתגלגל על הרצפה לחנוק את האש. גלגלי אקרובטיקס. את מצליחה מאוד להדליק חלקים אחרים של הרצפה ולא מספיק להוריד עצמך את הדבר הזה ששורף אותך. ובסוף תורך עוד 7 fire damage. וואי. פרסטיטיטיישן, דניאל. קיירו. שאלה, האש הזאת שנראה שהיא נתפסה, זה נראה כאילו הדברים שנפלו מהשולחן נפלו ועשו את זה וזה כאילו אש פשוט כימית כזאת או שזה נראה יותר כמו קסם? אתה רוצה לך להסתכל? אני... כן, אני רוצה לדעת. אוקיי, לך להסתכל. אוקיי, אני על המצאתי, אז עדיין יש לי 50 פיט והיא נמצאת, בוא נראה היא כאן? כן, לא בטוח יש כאן בלגן. אני לא רואה לאן אתה זז, אם אתה זז בכלל. לא, אני מסמן. אני גם לא רואה איפה אתה מסמן. זו שיר מעליך. כן. אוקיי, אז רגע, אז אני... כן, שמעת זה מגיע מכאן. הבנתי. אוקיי, אז אני כן, אני אף לכאן. מה זה, למה זה 6 מטר? משהו מוזר מאוד קורה כאן, פתאום במטרים. כן, זה מה שדיברנו קודם, זה מטרים, לא... אוקיי. גלגל היסטוריה. אוקיי. היסטורי. איזה יופי, זה הצד החזק של קיירו. פלוס 0. וואלה, אוקיי. זה אלכימיסט פייר. אוקיי, זה לא... You recognize the flame, you recognize the substance, you recognize the stickiness. הבנתי. אז זה כאילו, זה לא נחשב קסם אלכימיסט פייר, נכון? לא. הבנתי.
וואו, לא חושב שיש לי משהו שיכול לעזור לה אפילו. Will it blend? Dispel? בגרסה הזו? Will it be dispelled, ממש. מה שאני עושה... וואו, אני לא חושב שאני יכול לעשות משהו, סורי. אני פשוט... Use your imagination. מה זה? Use your imagination. My imagination, אוקיי. רגע, אמרנו זהו, אמרנו שיש באר, תאמר. כן, יש באר. אוקיי, עם מים, כן, אז אני אתחיל לעוף לשם, אני פשוט לא יודע כמה אני יכול לעוף, כי יש לי 50 פיות. הקוביות עדיין קוביות. 10 קוביות. אוקיי, אז הייתי קל. פסטה 2, יש לך עוד 8. אז 2, אוקיי. או 3. כן, זהו, אני חושב שהייתי כאן, זה כאילו 1, 2, 3. היית כאן, אז אתה יכול להגיע לפה בתנועה אחת. אוקיי, 11, 12, 13, 14, אני פשוט אעשה את זה בתור דש. 30 מטר. בתור דש, אז כרגע אני אגיע עד לשם. סבבה, זה... ובתור... זהו, זה מה שיש לעשות. וכן, אתה רואה בבירור כמו זה האור יום. בבאר הזה יש כמה מספיק מקומות בולטים או קצת שבורים שאתה יכול, שאפשר באמת לטפס למטה אם צריך. ו-90 פיט למטה, מה שנראה כמו מים, לא... מה שמוזר לך, כנראה, זה שזה לא נראה כמו פשוט מים שקטים של מיכל. זה משהו נע וזז. שיר. אוקיי, האם אני מכיר את זה או שאני לא יודע מה זה? תסיק מסקנות, שיר. שיר, שואל את דבר כזה. הרגע דיברנו על הייצור הזה, אבל כן. אוקיי, לפני ששיר משגר את עצמה, הייתי שאל, במי אנחנו נלחמים? כרגע אנחנו מנסים לכבות את האש מהגמדה. זו אש אלכימאית. אברוס, תצביע לכיוון הבאר, תכבה 90 פיט למטה, תוודא שאתה תמיד מצביע לשם כשאנחנו זזים. תוודא שמה? אתה תמיד מצביע לנקודה הנכונה כשאנחנו זזים. זכור לי את המרחק. אוקיי. היא רוצה? שיספור לך מרחק. היא רוצה שהוא ינסה לספור מרחק בזמן שהיא תעשה איזה דיימנשן דורו, זה שטות הגדות האחרת. ורגע, את מלודי אני לא מזיז, רק את שיר. ושיר תעשה דש קדימה. ואז ישארו לה עוד 4. והיא... תסתכל. זה הכי קרוב שמצאתי לעולה באש. מידנייט אומרת לגמדה, פשוט תיכנסי לתוך הקיר. איך היא אומרת? כן. כן, ושיר כזה מצביעה לכיוון, אתה מספיק קרובה. כי חסר לה עשר פיט כדי... שלח לי את מלטוסטון. הרגע חשבתי על זה, כן, זה יכול לעבוד. שלח לי את מלטוסטון, אני רוצה לוודא את הנסיבות. ושיר כזה מצביעה עליה, למה לא מספיק קרובה? אני כזה מצטערת שעליתי באש כל כך רחוק. יש לי רעיון ו... עדיין? או כאן מדי? מה עוד שיר עושה? היא תעשה... היא תנסה להטמיע לפרזנטיישן לחבוב את האש אבל היא לא מגיעה אז היא תטיל על הנקודה פה שזה כעת בטווח שלה כי זה פי, 5 פיק מחוץ לטווח קו של זה בתור קוויקן ספל. אתה עושה קוויקן פרס וג'יטיישן? כן, אבל היא לא מגיעה לאבריל כי אבריל 5 פיק מחוץ לטווח אז היא מגיעה לפינה כאן. רגע, אני רוצה... זהו, אני רוצה לראות מה כתוב שם בדיוק. נשלוח את הספל או... אני יכול לראות. קוויקן יכול לכבות אש. A candle, torch, or small campfire? השאלה איזה מספיק לחבות חיליק? השאלה האם זה נחשב campfire, אש אלכימאית? אני אגיד שלפי התיאור של הלחש והדבר הזה, זה חלק קטן מהלהבות, סדר גודל של באמת מדורה קטנה, נכבה לרגע, ואז נדלק שוב. אני רואה את זה אומרת, זה סעתה לחבות. היא ממש... 15 פיט מיליון להציל את זה. אז פשוט תעשי מה שהגמד אמר,
תעשי מל טו סטון בתורך. דרויד. אברוס. אברוס? כן, כן. אני תוך כדי מסתכל אם יש לי מים. איפה הקלריק שצריך קריאטור דיסטרוי ווטר? כן. לא שזה יעבוד על אש אלכימאית, מים לא משפיעים על זה, אבל הוא פאקינג נאוטה. כן, זה לא עובד. טוב. ראיתי את שיר מטילה קסמים מאוד נחמדים שלא עובדים. ראית שזה עבד לזמן מסוים. כן, אבל זה לא ממשיך לעבוד, ואני לא אבזבז על זה סקרול. יש לי little sand of... little bag of sand. How little? חול. כמה חול יש לך? How little? bag of sand זה כאילו... זה מיה... הדברים האלה שאתה זורק או שם ליד הדלת שהיא לא תיסגר? כמו שאינדיאנה ג'ונס שם כדי לקחת את הפסל בהתחלה של ריידרס? אתה עושה עם זה ג'אגלינג. כן, זה ברמה הזאת של ליטל בג אוף סנדלס. כן. זה לא שיהיה בזה שימוש. קיצר, אתה סתם רוצה לזרוק עליה חול, אוקיי. טוב, זה לא באמת יעשה חשבה, אני פשוט... לא, אני... תרד מהמטטה, אני אקרב את אבריל ואני אמשוך אותה לכיוון שיר. אוקיי, כמה תנועה נשאר לך? לרדת מהמטטה זה 15? ויש הקמיש עליה, רק אומר. כן, זה מספיק לעמוד לידה. לנסות למשוך. כן, אני יכול להגיע אליה, ואז אני יכול להשקיע את האקשן ולמשוך. אוקיי, אז אתה יכול לנוע עוד... נגיד 4.5 מטר, אתה מספיק עד לפה ואתה גורר את אבריל, גלגל דקסטריטי סייב. ואתה מצליח להימנע מהחלקים הדביקים הבוערים ולא... not get some on yourself. צל. זה להסתכל על מה כולם עושים. האופציה הראשונה שלו הייתה לקרב בין האנשים השונים בקבוצה בניסיון לקרב אותם אחד לשני, אבל היות והם כבר הגיעו לשלב הזה והיות ואין לו שום חפץ או רעיון איך לעזור, אז מה שהוא יעשה זה הוא ישלוף את הוונד אוף פיירבולס שלו וינסה לעשות פיירבול ברוורס, כאילו למשוך את האש לתוך הוונד. זה לא עובד. אני חושב שאנחנו רואים בסוג של עוקץ ארטילאי מופיע שם ואומר לך that's not how it works, dip shit, וזהו. מידנייט? מידנייט פשוט תופסת את הגמד, מרימה אותה לרגליים ודוחפת אותה לתוך הקיר. זה לא פעולה רצונית? אז כן, 2, 3, 4 רגליים של הקביש פשוט מרימות את אבריל, אני חושב שיש לה מספיק כוח של זה, לא? ואין לה ג'יינט ספיידר שם מהגד. כן, הוא לארג' שמספיק חזק, הוא פשוט מרים את אבריל לרגליים ומצמיד אותה לקיר. תפסיקי, אני לא נכנסת לתוך הקיר, זה לא עובד ככה. הנה כזה גמדים ושטויות שלהם, היא עושה רוורס ונכנסת בעצמה לתוך הקיר. אוקיי, זה לא כזה קל. בינית, שופ, בתוך הקיר. באמת, לשם הנוחות היא בתוך הקיר. אז הוא הזמין את מרימה אותך, מצמידה אותך לקיר, ואז כשאת מתלוננת עליה, אז היא כזה... לתוך הקיר. אי, חצופה הזאת. מה אתה עושה? עוד לא התחלת להכיר. מה אבריל עושה? טוב, בגלל שנראה לי ששיר היא היחידה שיכולה לעזור לי, אז אני חוזרת אליה מהנקודה שניסו לדחוף אותי לתוך הקיר. יכולה להיכנס לתוך הקיר.
אוקיי, אם אתה רוצה מספיק חזק. לא, יש לך... הוא טיל מלטו סטון על כולם לפני שיצאתם. כן. אוקיי, אני נכנסת לתוך הקיר. ואת נכנסת לתוך הקיר. נשים אותך רגע פה. אבריל נל, פשוט... זה לא כמו לצעוד דרך קיר בלתי נראה, זה קצת יותר מאמץ, אבל זה הרבה פחות ממה שאת מצפה, כדי להיכנס לפחות יותר קיר אבן. ו... the pain stops. There is quiet. כן, ו... בצד החיצוני של הקיר רואים את האלכימי פייר פשוט מתחיל לנזול? סוג של, כן, לא, זה יותר ככה, הלהבות נבלעות בתוך הקיר, ואולי כמה טיפות נופלות לרצפה לפני הקיר, והקולות של הגמדה נענקת כשהיא עולה באש ומפסיקות, אבל השולחן עדיין עולה באש. האנשים בקומה למטה מסתכלים כזה ככה על התקרה, הם רואים פתאום תבנית כזאת של תבלית של גמדית ולמעלה הם לא מבינים איפה זה הגיע. קיירו מה עושה? טוב, קיירו מבין כאילו שהקולות נפסקו, זה פשוט חוזר לאיפה שזה היה, 10 משבצות. מה זה ה-9 מתוך 9 שיש לך? אז temporary hit points שאני זוכר שיש לנו משום מה. מישהו זוכר למה יש לנו את זה? אין, כי ישנו ב... זה בטוח איזה קלאס פייטר שלך גם? לא, ישנו ב... אם יש... נכון, עם הגמדית, היה משהו עם הגמדית במקדש ההוא. זה אותו יום, לא? Out of the mountain. כן, מה שזה אומר זה שהנזק שאבריל חטפה לא ירד עדיין מההיט פוינטס המלא, זה ירד רק בטמפורורי. כן, 13 ירד, כן. שחר, בנוסף, אתה לך יש את המורק לזה פלוס קריזמה מאוד יפה על כל מופע קצרה או ארוכה של טמפורורי. באמת, אני עדיין לא נכנס אבל לתוקף כל הדברים של הסלסטיה לפי מה שאני אומר. מה שיר עושה? שיר, מסתכלת ככה על זה, אומרת. את בטוח יכול להוציא משם את הטבע. אני מתנה להשתגר לשם. אני מצביעה על דרך כאילו הרצפה. יש לך. רמז, רמז. אתה אמרת לי את זה? כן, צל. למה אתה יכול להוציא משם את הטבע? כאילו, מצביעה על השולחן הבוער. אני משגר את המים. קדימה. רדי אקשן. מה? מה אתה עושה? רדי אקשן לעשות דיימנשן דור כאילו לפה לחכות איפה ש... אני לא בטוח זה בדיוק שם איפה שעבור עושה צביעה ושמר מה הקו אני מתייחס לזה 90 פיט למטה. למה אתה לא הולך, נוגע בתיבה ומשתגר איתה במים? למה? אתה רואה את המצלמה? כן. שיר, אם את רוצה, אם את רוצה, לכי תגעי בתיבה תרימי אותה ותשתגרי איתה למים. אני לא בטוחה שאני יכולה להרים, אני אנסה. אז שיר מנסה לשלוף תיבה מתוך האש. היא מנסה לתפוס את התיבה ולהשתגר. בום, המון רעש. אין לנו מייג'הן כדי להרים את התיבה מהאש? תיבה זו לא נפירה יותר מדי בשביל שלוש פעמים של המייג'הן. גלגל אקרובטיקס. אקרובטיקס? כן. רגע, אני מדבר לעצמי. לא אקרובטיקס, לא אקרובטיקס. אקרובטיקס! את מחכה לרגע שהלהבות לפני הזו, עשו לו תופס את התיבה, בום, תצביע לי בדיוק לאן אתה מכוון? אני... אומר לך את זה. זה היה פה... אתה נכנס לתוך האש או משהו. זה היה כאן... למטה, כאילו אם הוא ינסה לבין 90 פיט כזה למטה לתוך המים ישר להשתגר. אוקיי, אז פלוש, ואת מופיעה לתוך המים ואת נוחתת פנימה לתוך המים, את כל כך מוצפת, התיבה מוצפת והתיבה עדיין עולה באש. טוב, היא תחכה לידה, היא אומרת להם, נשקים. אברוס. אם אני הייתי אדם, הרגע גיליתם ג'לי אבל אני לא אדיים. ג'לי? ג'לי, זה סתם... זה היה ממש מצחיק. אבל ג'לי, זה סתם פיימן של דור החוצה. אברוס הולך לפה, מסתכל, אוקיי. הולך לפה.
מה קורה? קיירו. אני מבין לאן זה הולך. אתה עושה את התגובה של ג'לי שמבין שהשתגרו לתוכו עם אלכמיסט פייר. מנסה לזרוק את מי שמשביל. האמת שאתה... את הבנה הזאת כזה... ריבוד? אנחנו עושים רגע קאט לשיר שפשוט מחזיקה את התיבה הזאת, היא צפה במים, הריח שלה יחסית בסדר, הכל בשחור לבן, תראה פשוט תיבה עדיין דביקה ודברים נדבקים אליה, להבות נדבקות אליה, ואת מחזיקה אותה ככה מתחת למים, ואחרי איזה דקה או שתיים זה... it just burns out. והתיבה נראית דווקא במצב טוב אחרי זה. כמה התיבה שוקלת? בוא נשאל אותה ככה. היא שוקלת כמו תיבה רגילה, כמו שאני מצפה שתיבה יש כל. היא 2.5 feet long, 1.5 feet wide, 1 foot tall, with a half barrel lid, it weighs 25 pounds. היא יכולה להרים? המייג'נט לא יכול להרים, אבל היא יכולה. רגע, ואז אנחנו חוזרים, נסתכל על המזווה שעדיין עולה באש, אבל יחסית בצורה מבוקרת, וגם פה אחרי זה דקה או שתיים, פשוט האש פשוט שורפת כל מה שנשאר ונגמרת, ואז אנחנו רואים את מידנייט יוצאת מהקיר, אנחנו רואים את אבריל יוצאת מהקיר, וחוץ מכמה פאצ'ים חרוכים על הבגדים שלה, הכל בסדר. מידנייט אומרת לאבריל, רואה שאת יכולה להיכנס לקרות? נסי עוד פעם. לא, זה היה חד פעמי, מידנייט לא, מידנייט אין דעת מה עובר לך בראש די. היא באה לדחוף אותה בגלל. לא. אבל... מידנייט תופסת את הגמד ופשוט עשה ככה. אני פספסתי רגע. מה קרה עם הארגז? אין לנו משתמש שהיה בפנים? כן, אבריל הוכחה לרכב על הקדיש. מה היה בארגז? אחרי כמה דקות תורי יציר, רטובה, עם ארגז רטוב יוצאת ממים. כן, אתם יוצאים עם תיבה שנראית יחסית מצב טוב, יחסית למה שעבר עליה, וכשאברס מסתכל עליה הוא רואה הילת אבג'וריישן ברורה מאוד. מידנייט יורדת בדרך הקיר כזה, תופסת את הארגז ואת שיר ומתחילה לעלות ברברס, תופסת את שיר איתה. מה? אז מה עושים? בודקים על קודות? הוא אומר על זה בזמן שממש מידנייט מזיזה אותה, אז עושים על קודות, מה בודקים איתה? כן, אבריל, אני חושב שמצאת את המלכודות. אני אבדוק מלכודות. אבריל, אני מופתע שלא למדת, אבל שיעור ראשון כשמוצאים משהו, קודם כל לבדוק מלכודות. בדקתי. סגרת את זה, אתה רואה את הקביש פעמים ביד, טקניקלי צודקת. אני חושב שרואים את הקביש ככה מרים את היד לשים ככה למצח ו... אקשולי. דרך אגב, גם אני מצאתי מלכודות כאלה, באותה שיטה. כלשהו של זה, אתם רוצים שאני אטיל על זה דיספנג'יק? לא, תשמור את הנחשים שלך, אני אטיל על זה. אתם תשמרו את הנחשים, אני אטיל. שלושה ימים ישנתי בשביל הנחשים. למה, על מה אתה רוצה להטיל דיספנג'יק? על התיבה שיש עליה אבג'וריישן מג'יק. אבל יכול להיות שזה, שיש בפנים חפץ קסום שאנחנו רוצים. אל תטיל בהגנה. אולי יש שם טיליון הגנה. ערן? זה לא יבטל אותו. אני מחפש מלכודות. אוקיי. איפה? כמה דקות שזה לא יפה. על התיבה. אתה לא מוצא שום מלכודת נראית ליין. אוקיי. אז... יבדוק האם התיבה נעולה. כן, רגע, מנסה קצת, היא נעולה. רגע. אני אנסה לפתוח את המנעול. אתה עושה את זה לפני או אחרי ששיר עושה דיספל מג'יק? אני מזכיר ששיר בדיקה את התיבה ומקביש תופס אותה למעלה על התקרה. אחרי. אברוס, עכשיו זה בסדר? גלגל אביליטי צ'ק. אני עוזר. רגע, אני מבקש. שיר גלגלי ספל אביליטי. ספל אביליטי. 20. מידנייט בודקת אם זה לא מימיק תוך כדי שהיא מדגדגת אותו. אני חושב שאם זה המימיק כבר הייתם מגלים את זה. הוא כנראה צורח שהוא עולה באש. והוא גם היה נפגע מזה שהוא עולה באש. שיר מטיל על דיספל מג'יק, וזה בהחלט מאוד מאוד אפקטיבי. האור אוף אבג'וריישן יורדת. איפה רוספל? אוקיי, עידן מנסה לפתוח ואני עוזר לו. שוב חוסרת לצייר את התיבה מלמעלה, יודעת שהוא זה לא יקרה פה טוב, פסק מספיק. צל, אני עוזר לך, אז ככה אדוונטג'.
להטיל משהו? אתה מנסה לפרוס המנעול? לא שמעתי. Sleight of hand? Thieves tools. Thieves tools. שזה sleight of hand. לא, זה thieves tools. כן. אתה צריך שיהיה לך thieves tools ואת הטולס עצמם בשביל לעשות את זה. יש לי, אני פשוט לא יודע איפה אני מגלגל Thieves Tools. אוקיי, הנה לקח, הנה שיעור מעניין ב-D&D Beyond. אתה רואה את רשימת סקילס שלך? לשלול סקילס. אתה רואה את רשימת סקילס? כן. תכנס למטה על הקוג, על איפה שכתוב סקילס. Additional Skills? Custom Skills. לא Additional Skills, תכנס למטה על ה-Manage, על המילה סקילס. אוקיי, כן, מנג', כן. תפתח קוסטום סקיל, add a custom skill. תקרא לו Thieves Tools, תגיד שהוא דקסטריטי ואתה פרופישנט. רגע, אדיט. די בטוח שהקופות גם מביאות לדלבונס. נו, באמת. D&D Beyond יש להם קטע ממש מעצבן שאתה לוחץ על אדיט ומנסה לערוך משהו ואז הוא לא מסכים לך. סטיב... כן, הם סוגרים את זה מישהו מה. כן, זה נותן לך את הבונוס, אז אל תשכח להוסיף את הפלוס 5 בונוס. Thieves Tools, אני proficient, זה dexterity. ותוסיף 5 magic בונוס. איך אני עושה את הבונוס הזה? פשוט תכתוב 5. תקשיב, פשוט תסמן לו בסטאט. פשוט תכתוב 5, איפה שיש לך את האדיט, מעל הפרופישנט כתוב magic בונוס, תכתוב 5. אדיט זה לא פרופישנט בונוס פשוט. אוקיי, מג'יק בונוס 5, כן. זהו. ובסוס תכתוב פפות. וזהו, הנה יש לך Thieves Tools. אוקיי. סבבה, ו... קיירו עוזר לי אמרנו. כן. קיירו מיומן ב-Thieves Tools? נכון, הוא ארצ'ן. סבבה? אנחנו מתייעצים כזה, אתה יודע, זה ממש מזכיר לי... אני הייתי משתמש במצפר 7. זה ממש מזכיר. Do we need a five iron? נרלוקי? מי באמת מזיזה לכם כל פעם שאתם באים לשים את המנעול? לא, לא פה, לא פה. הנה, זוזי. אני מחזיק אותך אחורה עם רגל. כן. אני הייתי ממליץ לך להשתמש במצפר 7. היא מחזיקה את התיבה בעצמה. אני יושב לה על הראש. טוב, מישהו יכול להרחיק אותה לפני שאתה תלמד לול מונסטר עליה. אוקיי, התיבה הזאת היא כלום משלך, פשוט כזה... רגע, זה כאן, זה כאן, או, זה נפתח, מדהים. זה היה נעול. מה? אליי, זה לא היה נעול. אתה פותח את זה, מה שאתה רואה בפנים זה כנראה הדבר הכי, התיבה, התוכן תיבה הכי מוזר שאתם ראיתם אולי חוץ מהתיבות סלאש הבור שלכם. היא מחולקת לכל מיני תיבות, לכל מיני תאים, יש כמה תאים גדולים, יש הרבה תאים קטנים. מתוך התאים הגדולים אתם רואים 5 בקבוקי אלכמיסט פייר, ברור, המבחנה הגדולה הזאת היא מלאה בנוזל ירקרק וקצת בוער בעצמו, שנדבק לקצוות בצורה אגרסיבית. ו... מה? ואז בתא אחד קטן אתם רואים מבחנה של דם, רצועה של בשר ואיזושהי אבקה לבנה. בתא אחר אתם רואים מין מיכל חימר ושניים מהם ואבני אוניקס. בתא נוסף אתם רואים מה שנראה כמו שביב של עץ, ואז יש עוד תא עם חתיכת ליים, בקבוק מים וקצת אדמה על קרקע מאור, ואז עוד תא יש מה שנראה כמו פרווה אפורה ומוט מזכוכית, ואז בעוד תא יש קוקון. בתא נוסף... זה כאן נגד הרפדים כאילו? לא, זה נקרומנסר. בתא נוסף... בתא נוסף יש כמה סקיקים של טלק ואבקת כסף, זה קל לכם לזהות, ואז בעוד תא יש בקבוק שמכיל עכביש חי, ועוד בקבוק של איזשהו נוזל עכור, ובתא האחרון אתם רואים אבקת אבני חן כלשהי.
עברות. כביש חי. אתה יודע מה זה isolated environment capsule, משהו כזה? מה? אפשר לקנות את זה. זה בקבוק סגור שבתוכו יש אדמה ומים וצמחים שמספקים אוויר, ויש שם אקוסיסטם, enclosed אקוסיסטם. כן, מכיר. אוקיי. מידנייט הופכת למידנייט, חזרה לצורה הטבעית שלה, וכזה, עושה כזה, אוקיי, ומוציאה את הערכת האלכימיה שלה, ומתחילה כזה לבדוק את הדברים. חכי רגע, לפני שתבדקי את זה באופן אלכימי, אברוס, אתה יכול להיות מבט בזה, ואני מנסה להבין האם יש משהו שאני מבין מה הערכה הזאת אמורה לעשות או לבנות או לזמן או כל דבר כזה או אחר? גם כאלה כאן. אוקיי. היא מזהה את הספל קומפוננטס, אבל שירה, יש סיכוי שתזהה? זה נשמע כמו ספל קומפוננטס או משהו... השאלה איזה ספל? אלו אכן ספל קומפוננטס, ואתם מזהים מה שנראה כמו רכיבים של אנימי דד, של קריאט אנדד, של דנסינג לייטס, פלאש טו סטון, לייטנינג בולט, פולימורף, סי אינביזיביליטי, ספיידר קליים ווול אוף פורס. אוקיי, אני... אפשר לשים... אני אומר שאני רוצה את הדברים? מידנייט עוצרת אותך ואומר, רגע, זה ארגז סגור יפה, עכשיו פתוח. בוא נשים אותו בפורטבול הול שלנו, ויש לנו את הקומפוננטס. ואז אברוס קולט את ההילה של האבג'וריישן מתחדשת, ו... מה, עבור 10 דקות? לא, לא עבור 10 דקות. אתה רואה את ההילה שנעלמה קודם מהטבע, חוזרת. אז איזה לחש הגן על זה מקודם? לפני שביטלתי איך הוא היה איזה לחש? גלגל ארקנה. או אנדנטיפאג. מה? אנדנטיפאג, נדבר. בבקשה, כשאלון מדבר ואני בקושי שומע אותו, תנו לו לדבר. 16 מספיק. 16. כן, אתה מכיר את הדברים האלה, אני חושב שאולי ראית את זה כנראה באקדמיה שבה למדת, אולי ראית, זה היה סוג של כנראה איזשהו ניסוי של סדנת עץ או משהו ומגיע למתחילים. It's a chest of preserving. זה תיבה קסומה שמונעת ממה שבתוכה להתקלקל. או! זה ממש מגניב. אחלה תיבה. אוקיי, אוקיי. מינה שואלת אותך. רגע, backwards into the hole. שנייה רגע, ערן, אתה אומר שזה גם מונע מהכביש למות? רגע, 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 שאני אבין. הטבע הזאת, אם אני נכנסת פנימה, אני יכולה להמשיך לחיות? בואו ננסה. לא. אין מספיק מקום בתוך הטבע בשביל מידנייט. אם אני מוציא את כל הדברים מהטבע. יש בחלקים, ערן, אתה צריך להשתמש בדמיון שלך. אוקיי, בוא נכניס את זה פנימה, אוקיי? אוקיי. רגע, אתה בטוח שזה לא יפוצץ לנו את הפור כמו התיק שלך אם נכניס אותו בטעות, כמו אמרת? אתה חושב, לא נראה לי אותו סגנון. כן, מה שמפוצץ זה דו-ממדי או משהו כזה, כל דבר שקשור ל... כן, זה לא ממד וממד, זה כאילו משהו משמר. Well, there's only one way to find out. כן. אני יכול לדעת איכשהו את זה? לפי מה שאתה יודע, התיבה הזאת היא חפץ יחסית פשוט, כמו שאמרתי, מקסימים, פחות או יותר בשנה השנייה שלהם, זה פרויקט אפשרות שהם עושים, ואין בזה שום חללים בנמדים. יופי, מידנייט מתחילה להוציא כל מיני שמנים, כל הציוד שהיא מחזיקה ריקורנייט, כל מיני חומרים וספלים של ריטואלס מתחילה לזרוק פנימה. אוקיי. טוב. שיר, כשאת רואה את מידנייט עושה את זה, את רואה הרבס, אוילס, אינסנט, ג'יינט ראט. יש כל כך הרבה חומרים להכין שתייה. מה? יש לה כל כך הרבה חומרים להכין שתייה טי בבתיק, והיא מוציאה כוס ומים מהווטר סקין שלה, ומטילה פוזיטיישן לחמם את המים בכוס מים קצת, ומבקש את הסביב. לא, זה הסביב לריקורנייט, לא הסביב לתי. בקיצור,
מינייט, יאללה, סיימנו. כן, כן, בואו נתקדם. בואו נתקדם, מינייט. One good berry בטבע, אני רוצה לבדוק אם זה משמר גם אותו. אוקיי. טוב, אז אנחנו... אז רגע, עכשיו אנחנו הולכים למקום מסוכן, אני רוצה שהעכבי שלי גם יישן בטבע, העכבי, שהעכברו שלי יישן בטבע. והיא גם הוציא, אז היא שמה אותו בטבע יחד עם פיסה של בשר משומר מהרשן שלה. הנה. אני שם, שיר, הנקודה שמידן כבר שמה את העכברו שלך בתוך הטבע. לא, אמרת עכבר. עכברו שמגודל. טוב, בסדר. היא באה לשים אותו בטבע ואז, רגע. הוא בטבע, יופי, תודה מידנייט. ואז היא שמה לו פיסה בטבע. אני הייתי אבל שמה אותו בתוך קופסה שלא יתחיל לאכול דברים אחרים פה. אוקיי, נכון, אז שיר מוציאה אותו, מניחה אותו בשק, מניחה איתו בשק בשר ושומר, קופק בשק, ואז תניחי לשר טבע. אתם באים או שאתם רוצים לבלות כאן כל היום? קיירו, you're splitting the party! ביי קיירו! אבורוס ברק, רושם פתק, הפרס הוא החברות שנוצרה ביניכם. ומשאיר את זה איפה שהטבע הייתה. זה הכל. רגע, רגע, רגע. רגע, מה עם ה... אין שום דבר אחר למצוא? צלו מצא דלתות סודיות? הוא לא מצא לכם תוספת יותר. צלי יש מבט פודר. קיירו, אתה חוטף גודברי. כן, ספלט מאחורי הראש שלך גודברי, זה מריח טוב. אוקיי, אז עכשיו אתה צריך לגרד את המיצים מהסיעה. שנייה, אני אמור להוריד עכשיו 4 נזק על הדבר הזה? לא. זה כמו פיינבול, זה גם... כמו שאמרתי קודם, הבאר הזאת היא נראה כאילו עשויה מערד והיא ממשיכה מעבר למה שצל יכול לראות, אבל מה שכן צל יכול לראות זה שיש... הבאר הזאת היא, למרות שהיא עשויה ממתכת, היא מעוקמת פה וקצת שבורה שם ויש פה חתכים, אז יש מספיק מקום להחזיק אם אתה רוצה לרדת למטה. יואל, אני עושה את הבדיקה הזאת כשאני בתוך הבאר תוך כדי תנועה, ואז עושה, כאילו שומר על עצמי כך שסיום התנועה שלי יאפשר לי לעשות בלינק החוצה מהבאר. כשאישי רואה את זה, היא יורדת 30 פיט, היא בפיטתה שלה, למטה, כזה. כן, פשוט באר, והיא 90 פיט למטה, יש מים. יואל, תזכר לי, מה מידנייט לובשת עליה כרגע? בסדר, נביא לו לייט, והיא זורקת אבן עם לייט למטה, בולברינג עם לייט למטה. למה אני צריך לייט? מידנייט צעקה לה. סטנדרד לדר ושילד. הבנתי, לא לובשת איזה כובע או משהו. לא. שיר. מה? למה זרקת עליי לייט? מידנייט צעקה לייט. עזים! לייט! טוב, אני... תן עושה אנקליק ורץ למעלה. אני מזכיר לכולם. I can't blink in light. Stop it. אבל אני מידנייט אמרה לייט. מידנייט עושה לך. I know! אני מתקרב למידנייט 10 פיט, ובפרזדיטיישן אני פשוט יוצר ריח של פלוץ על השריון שלה והולך משם. אוי לבוי. יש לי רעיון, יש לי רעיון. אין מה לעשות, זה התחילה עם זה. You're a bunch of bro dudes. שיר יושבת במצטה שלה בתוך הפתח, משתלטת על מלודי, אפה איתה ישר לטיפה מים ועושה טיק ליק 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 במים לראות אם היא שומעת משהו חוץ ממים, מתחת למים. בבליינד סייד שלה. Bat into the water. Into the water. אני מניח שזה תהיה כדי להחזיר אותה, אז בסדר. Bat-shaped depth charge נכנס לתוך המים והיא נכנסת עוד קצת עמוק ועם האוריקה לוקשת שלה את מצליחה לעצור כמה זה מטר מעל התחתית אבל היא לא מצליחה להחזיק שם הרבה זמן כי היא פשוט מתחילה להיסחף עם הנחל. היא פשוט, מה ששיר מבינה זה שזה נחל זורם והיא לא רואה שום יצורים חוץ, שום דבר חוץ מסלע ומים. אז כן, זה נהיה כאילו, זה נהיה כמו נחל, זה נהיה כמו נחל שחצב את הדרך, או נחצב בשבילו הדרך בתוך ההר, וזה אחד המקורות שלו. זה כמו שאמרתי, טיק טיק, ואומר, טוב, חברים,
אם אנחנו רוצים למטה אחרי איזה נחל, אפשר לקחת קיצור דרך לדעתי. בסדר, אני אטיל עלינו אחר כך את הברית דה ווטר. כן, צל, מה אתה צריך? שיר, תזרקי פנימה משהו, סתם משהו, כדי שנוכל לזהות לאן הנחל מוביל אולי, אם נמצא את הקצה שלו. שיר מנסה לחפש פה משהו, משהו כזה. חתיכת בד או משהו. הרגע מצאנו תיבה מלאה בשטויות, אבל בסדר. טוב, שיר לחפש איזה חתיכת בד, משהו שנראה לו מתכת עמידה באזור. זה מטבח חרוס. I can do conjurate animals ולזמן דגים, ואז לשאול אותם במקום הבא איפה הם היו. אז... בוא נראה, אני מבטיח לך שיש פה חדרים שאי אפשר להיכנס אליהם שלא בתוך הנער הזה. אמרוס, אתה עם התתה? מי עם התתה? אני בלי התתה. גם לי יש. מי לא תופע לך? שנייה, אלה. המצד של ימין למעלה במסע. רגע, אלה, אם תחצי על הטוקן שלך, את צריכה לראות כמה דברים שפופ אאוט. אחד מהם זה מין עיגול בתוך עיגול. אם תחצי עליו, תראי כל מיני סמנים שאת יכולה להוסיף. אז יש כזה של כנף. אם את מרחפת, אז הבקשה היא לסמן שאת מרחפת, ואם זה במרחקים של 10 פיט, את יכולה למספר את זה 1, 2 או 3, יותר כמה שבא לך, כדי שאני יודע שאת מרחפת למקרה ויהיו מלכות על הרצפה. אז ערן. תמיד טוב לרחל. שיר לוקחת אז אחת מהצלחות שאמרתי שיש פה, פורטת עם סכין קטנה, שיר הייתה פה. עצרו, כן. משארת את זה לפיצת עץ שהיא כנראה לוקחת בעצים הרוסקים פה. עם קצר וזורקת למים. תטילי לייט גם. בסדר, והיא תטיל על זה לייט. אוקיי. וזהו. כשאתם ממשיכים מורד המסדרון, אז קיירו פשוט ממשיך מורד המסדרון, אבל צל כשהוא מגיע לברך כאן פשוט נעצר ומקשיב, ואתה שומע לחישות מעבר לקיר הזה פה, וכשאתה... כן, פשוט משהו מלחשש מאחורי הקיר. אני אומר להם, חבר'ה, פספסנו משהו. איפה אני שומע את זה? ליד הקיר, כאילו דרומה. מאחורי הקיר. כאילו מאחורי הקיר דרומה. I would like to investigate a possible opening / illusion. כשאתה מתקרב ומקשיב יותר, יותר בזהירות, זה קורה. זה מה שאתה שומע. שאלה אם אנחנו צריכים להפסיק לסיסו. אני אומר להם, אני שומע כל אלפי. קורא לי ללכת this way, ואני מצביע על איפה ש... או אני רומז זה נאג' עם האף כזה לכיוון של מאיפה שמעתי את זה. אני רואה... אני רואה משהו קסום באזור? לא. ערן, אני מצמיד את האוזן לקיר לראות אם אני שומע משהו. אתה שומע לחישות מרוחקות, אבל אתה לא מבין מה הם אומרים. אני הייתי רוצה... אבל אני נוגע בקיר, יש קיר. זה קיר. כן. אני הייתי רוצה... לחפש איזשהו פתח של שאפשר לי לעבור דרך הקיר. אתה לפתור שיפתח פתח. אתה מיומן מספיק בדבר הזה, אתה עובר קצת, מחפש פה, פתאום אתה מוצא איזשהו, אתה לוחץ על איזושהי אבן שפשוט נכנסת נימה, ואז אתה פשוט מזיז את הקיר שהוא בהחלט שוקל פחות מקיר, לפחות יותר קל, ו לא אכפת לי כמה הוא שוקל. יש לו 24, אי אפשר לשכוח את זה. 25. האמת שכן. אוקיי. כשאתם נכנסים, יש פה עוד מסדרון קצר, מאוד מורבק, שנגמר בפסל של דראו, בגובה 10 פיט, ש... רגע. זה פסל הזה, כן. זה נראית כמו אישה. מחזיק ביד שלו מפתח. זאת אישה, אלפית אפלה,
לבושה בסבלה שופעת, כולה משובצת מוטיבים עכבישיים, ומחזיקה שוט עם שפיצים, מה שנקרא הסקרג', וזה נראה כי היא כולה זעם. אני אומר לה, את קראת לי, לא? לא מגיבה. רגע, אני מזהה אותה? איך אתה רוצה לזהות? ריליג'ן? דראו כלשהו? היסטוריה? לא. ריליג'ן אולי? אתה אומר, non-elves get out please. מה? Non-elves get out for a minute. Non-elves get out for a minute. בסדר. מידנייט מוציאה לך לשון ויוצאת. אלעד עשו לשאל בכל את ערן, ערן מאיזה חדר העטבה שאני אוסיף לה לכולה? 5C. תודה רבה. אבל אתה חושב שלהוסיף מי שמחזיק אותה או אחרי עליה, chest of preserving. שמנו אותה בבור. אני בוחן את הבעת הפנים של הפסל. היא כולה כזה סוג של זעם נגד כנראה משהו לא הוגן. וכשאתה מתקרב אליה? אני רוצה, אני מכיר את המבוך הזה כמו את כף היד שלי. אני יודע שכשאתה נכנס לחדר סודי זה לא אומר שאין חדר סודי יותר פנימי, ולכן אני מחפש חדר סודי יותר פנימי. נשאר רק מה שהיא קסומה? גלגל דקסטרטי. על מי? כן, אתה. Is she magic? Yes, she is magic. What magic? Conjuration. נסיכה לי טקט פויזן? צל עובר על הקירות, מחפש פה שוב, אתה לא מוצא עוד משהו סודי, ואתה עושה סיבוב דרך כל הקירות וחוזר חזרה. וכשאתה עובר מאחורי, כשאתה עובר מאחורי הפסל, אתה שומע עוד לחישה כזאת נוקבת של, נו, רק תעב... באלפית. תעביר לו מסר. רק מה? תעביר לו מסר. באמת... האם אני בהרגשה שהלחישה הזאת מיועדת לי, או שפשוט שמעתי אותה? זה נשמע כאילו זה מכוון אליך. למי להעביר מסר? אני חושב לקיירו את מה ששמעתי, ואני אומר... למי להעביר ואיזה מסר? לדרנל, שנפרדנו יותר מדי, ואני מתגעגעת. אני משדר לקיירו שיכתוב את זה. אוקיי. תשאר איך קוראים לה? תני לי לשמח על מה יפה. השם הוא זירקסיאן, עכשיו אתה יכול להעביר את המסר? אני אעשה כמיטב יכולתי. אז בוא. יואל. אתה יכול להיית לנו את השמות שאמרת עכשיו, ערן, את דרנל ואת... אני אגב נכנס לדודג' אקשן בבקשה. מין את מטילה דטקט פויזן אנד דיזיז? לא. אילם ביקשת את הפירות. אז מה אצל לכם? אני... קיירו, אתה רוצה לבקש ממנה תמורה? אני יכול לנסות. בוא נראה אם היא תדבר אליי בכלל. אוקיי, אני מגיע אל הפסל. לקיירו יש היסטוריה של לדבר עם פסלים. באמת אני בוחן את הפסל. יש קנג'וריישן חזק עליו. האם את יכולה לשמוע אותי? היא ממשיכה לדבר על צל ואומרת לו, מה החבר שלך רוצה ממני? פשוט תעשה מה שביקשתי, זה הכל. תגיד, ערן, היא לא רוצה לדבר איתך.
אתם רוצים שאני אנסה לבטל את הקסם? אני יכולה לנסות הרבה מאוד פעמים. לא, לא, לא. בינתיים זה לא... בואו חבר'ה, בואו, בואו נמשיך הלאה. ערן, אם אני יכול לדבר איתו בראש, זה לא מה שאני יכול לשמוע? טוב, יאללה, בואו נמשיך. מי בעת מרימה את האצבע? אני יודעת שרק התחלנו, אבל אפשר להעביר שעה? אני חושב שאברוס הוא האחרון שקולט הזה, שפשוט לוחשת לכם, לא, אל תלכו. אני חוזר. כן, איך אנחנו יכולים להעביר למישהו מסר כשאת לא רוצה שנלך? בוא. אל תתקרב אליה. בוא וגבי, זה הכוונה שלך? זה כל מה שצריך. ומה יקרה כשאני אעשה את זה? תגיע אל אהובי. מה? תגיע אל אהובי. היא תעשה לך בנישמנט. בעולם הרוחות. היא תהרוג אותך. אל תעשה את זה. זו... לפני שאתה נוגע בה. גובלין? או קובולד. ולפני שאתה נוגע בה, always remember asking for consent. גובלין או קובולד, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אני לא הייתי נוגע בפסל שמבקש ממך לגעת בו. תעשה את ההתנגדות שלך. אני אומר לה, יש לי פתרון מאוד מאוד קל. יש לי חבר שיכול לדבר, יהיה מוכן לגעת בך. את תהיה בסדר עם זה? הוא מבין אותי? אני ממשיכה לדבר באלפית. הוא ידע להעביר את המסר. אז תביא אותו כבר. אוקיי, קיירו, איפה עוקץ? למה אתה רוצה לדעת? הוא כרגע בסוג של מעין משימה. הבנתי. דרך אגב, כדי יותר ברור עם קיירו, לפחות מאז שניסית להחזיר אותו אליך בבוקר, אתה לא מרגיש קשר אליו. כן, אוקיי. הוא כרגע במשימה מאוד דחופה, הוא לא זמין כרגע. אה, משימה, חשובה. כן. אם אתם רוצים ללכת בכיוון הזה, כן. יאללה, אני מגלגל דיספשן. אמרתי, פלייר ורסוס פלייר is denied. קרקטר ורסוס קרקטר is encouraged. זה קרקטר ורסוס קרקטר, יאללה, דיספשן. צל. אינסייט. צל, רגע, היא יכולה לבין, אבל אני יכולה להבין אותה. אולי אני יכולה לדבר איתה. אברוס לא לגמרי בטוח. זה אולי קיירו פנה את התשובה הזאת מהר מדי, אבל צל בטוח שהוא לא אומר לו הכל. אוקיי. אני מסתכל לכיוון קיירו, אני אומר לו אוקיי. טוב, אני מזמן את קלו ואני אומר לקלו לגעת בפסל. שמתי לך אותו איפשהו. איפה שמת אותו? ממתי קלו יודע לדבר, או שאתה לא, הוא לא יודע, ואתה סתם רוצה לדבר. אני רוצה לראות את ההשפעה. הבנתי, אתה רוצה ניסוי חברתי מרתק, אוקיי. רגע, ערן, האם כולנו שמענו את הפסל מדבר, או רק... כולכם שומעים את הלחישות, היא מדברת. היא מדברת בלחישות גבוהות כאלו, אבל היא מדברת באלפית. יש לה מפתד ראו? סטייג' ויסטר. רגע, חבר'ה. שקשור לאנדר קורמון? היא נשמעת כמו אלפית אפלה, כן. אז שיר תגיד באנדר קומון, אני יכולה לדבר איתך? או, סוף סוף מישהי שיודעת שפה נורמלית. אולי את יכולה להביא את המסר? זה לא נורמלי? אז אני צריכה רק שתסביר לי בבקשה בדיוק מה יקרה כשמישהו ייגע בפסל, כדי שאני אצטרך להבין איך אני צריכה להתכונן לזה. כמו שאת רואה, אני לא אלפית אפלה, אני פשוט משרתת מאוד יעילה. כמו שאומרים, יש לי אלפים. אז אני צריכה שתסבירי לי בדיוק את זה, כי אני אוכל לעשות את העבודה שלך. קיירו בשלב הזה מדבר בראש של שיר. בעצם, אם אני מדבר בראש של שיר, האם כולם שומעים את זה? כן.
אוקיי, אז אני אומר, שיר, את יכולה רגע אחד לבוא הצידה, אני רק רוצה להגיד לך משהו לפני שתתחיל לעשות את כל זה. אבל אחרי שאת מדברת עם הפסל, אז היא אומרת לך, פשוט בואי אליי ותגיע אל אהובי. לא, את משגרת את מי שנוגע בך לאיפה שהאהובך נמצא? I guess that's how it works. את יודעת איפה הוא נמצא? לא. אני צריכה הסדר טוב להביא למאסטרים שלי. זה כל מה שיש לי, את מוכנה להעביר את המסר, נו, באמת. שיר, די, עזבי אותה. שיר, את יכולה לבוא רגע? הייתי רוצה לגלגל אינסייט, לראות אם יש לה כוונות טובות, רעות. אוקיי, גלגל אינסייט. אני חושב אפילו בחיסרון. Because it's a fucking statue. רגע, יש לי... אני אשתמש בלחד בשביל שאתה אינספיריישן. יופי, יופי, תלמדו משיר, תשתמשו באינספיריישן, אנשים. אתה פשוט כועס בגלל שאתה לא יכול לתת. מה ששיר בטוחה? It's a fucking statue. מי נהיה בזמן הזה מתחילה להטיל ריטואל על מולד טו סטון על הגמדה מחדש? תגיד לי כזה. טוב, כן, טיימו, אני בא לדבר. אוקיי, אני מצטערת, אני צריכה לקבל אישור ממי שמפעיל אותי. את שומעת את האכזבה כשהיא נאנחת. אני לוקח רגע את שיר הצידה, רחוק יחסית מהקבוצה שהם לא יצוטטו, ואני עם הגב אליהם, ככה שהם גם לא יקראו שפתיים או כל דבר כזה. אני פשוט אומר, שיר, תראי, קודם כל אני רוצה להגיד שעם כמה שאני מתבדח, אני לא רוצה שתקחי סיכונים מיותרים, הדבר הזה מי יודע מה לאן זה יביל אותך, ובכל מקרה אני יודע שאת ניסית לקחת על עצמך איזושהי סוג של כללה, כדי למשוך עלייך עצים בגלל מה שקרה, אז אני מעריך את זה, וזהו, תעשי מה שאת רוצה, ואני חוזר בחוזר לקבוצה. אל תדאג, הכללה זמנית, תמיד אפשר לבטל אותה, יש לנו מישהו שיכול. בזמן הזה, הדראו משיכה לדבר עם צלם, משיכה להפציר בו של כל מה שצריך זה לבוא אליי ולהעביר את המסר לאהובי, ולא הייתי באמת פוגעת בך, לא שאני יכולה, אני רק צריכה שתעביר את המסר. בוא נמשיך ללכת, אנחנו נחזור לפסל הזה, אין באמת בעיה. שיהיה פה תמיד. שיר אומרת בראש, אני ממש חושבת שאנחנו צריכים לעזור לה, זה נשמע כאילו ממש רוצה את האהובה. נוכל לעזור לה עוד מעט, אחרי שנוודא שהקומה בטוחה. כן, בסדר. מה אתה עושה? אינסייד צ'ק. מה אתה עושה? היא אמרה לי כלום שאני רוצה לא יפגע בך. I want to see if her voice doesn't flutter when she says it. גלגל אינסייט בחיסרון. יאללה, בואו כולנו נעשה את זה מתי שהוא מישהו גלגל שני גלגולים סבבה. תגיד את זה ככה לביונדר שגלגל כל כך הרבה. הוא היה ספיישל. לא, אתה לא מזהה שום ניסיון בגידה או שום הטעיה בקול שלה. זה כאילו כל מי שמגלגל עליה, מפחד. חברים, אולי אהובה יכול לעזור לנו בקומה הזו. אולי מי? אוגו? האהוב שלה, יכול לעזור לנו בקומה הזו. אלא אם כן אין לה באמת אהוב והיא מנסה להבין. אנחנו לא יודעים איפה האהוב שלה, מי היא. והעצה הכללית בעולם שלה, תראי שיר, אני לא אומר את זה הרבה. אבל יש עצה כללית כזאת שמלמדים אלפים. Don't trust the draw. עצה כללית כזאת שקיימת לנו. אבל גם אומרים אותה. נניח שגם האצל שמע אותה. אבל אומרים את זה גם עליכם. הרבה פעמים. אנחנו לא חביבים במיוחד. זה נכון. אבל הדראו... אני רוצה לשאול אותם מי. שאתם פסרי רגשות ורגישות. שאתם אכזריים. שאתם מיומים ונוראים. כשאתם מתעסקים במוות כל היום, אומרים לך מרבה ספים. שיר, אוקיי, בכל מקרה העניין הוא, אנחנו לא יודעים אם הפסל הזה כנה או לא כנה ולאן זה ייקח, אז עדיף לי אם אדם יזכר רגע. מידה מסתכלת עליכם, פסל לא יכול להיות כנה, מסתכלת על הגמל.
אפילו גמדים יודעים. צל רוצה לדבר איתה, לשאול אותה מי היא, מי היא הייתה, מה היא יכולה לספר על עצמה, מה היא עושה בחיים שלה, כאילו שאלות של דייט. איך קוראים לאמא שלה? איפה היא רואה את עצמה בעוד 5 שנים? ברגע שאתה מתחיל... ברגע שאתה מתחיל לתחקר אותה, אז היא נאנחת... היא נאנחת הנחה כבדה. ואומר לך, אין לי כוח על כל השטויות האלה, אתה יכול להעביר את המסר או לא, אם לא, אז אתה לא שימושי בכל מקרה. תקשיבי, לפעמים אני בודד ואני רוצה חברה, ורציתי לראות אם את ואני יכולים לספק אחד לשני חברה מדי פעם. הבנת את כל הקטע הזה של אהובי וכל זה? היא תפוסה, צל, תפסיק להתחיל עם הפסל. אתה לא יודע מה הם אומרים, קיירו, אתה לא מבין אלפי. אני לא רוצה להציק, אבל... זה שחר לידה, לא קיירו. אני לא חושב שזה הבעיה בלהיות תפוסה, היא קצת קשת הבנה. לא, זה פשוט... She's a little stiff. אולי המדוזה? מה זה? אולי האהוב שלה הוא מדוזה? תראה אותה, הפסל הזה כולו זועם. מה נראה לך שזה סימן טוב? האם היית אומר שיש לה לב אבן? כן, אבל השאלה, היא שואלת אותה באנדרקום, תגידי איזה הודעה בדיוק את רוצה להעביר לאהובך? שהיא מתגעגעת אליו. שהיא מתגעגעת אליו, כבר כל כך הרבה זמן לא התראינו. כל כך הרבה זמן עבר מה שקיבלתי הודעה ממנו. את יכולה להסביר לי מי זה בדיוק אהובך? דרנל קנאפין, הוא כל מה שאפשר לבקש. כן, אבל איזה גזע הוא, מה העיסוק שלו? הוא דרא, הוא כמוני. הוא אל פפל, ומה העיסוק שלו? מה, הוא קוסם? הוא פסל, הוא פסל כמוה. כן, אני חושב שבחלב הזה, זאת אומרת, היא לא מבינה את מידנייט, אבל היא משיכה באותו מוטיב של כרגע אף אחד מאיתנו לא עשו בשום דבר, כי אנחנו כרגע תקועים בפסל. גם הוא פסל. אני מזהה את השם? לא. לא. ותגידי, אם נעביר לו את ההודעה, איך זה נוכל לו אילן? באו. אין עוברת דקה ארוכה שהיא לא עונה. מידנייט עונה במקומך. חתיכת ייצור כליים יוסלס, ליאלו דראו, תהיה מועיל במשהו. טוב חברים, אני חושב שבינינו מספיק. אם את יכולה להועיל לנו, אני אוכל לשכנע את מי שמפעיל אותי שאני אעביר את ההודעה, אבל אני יכולה להביא להם הסבר אמיתי, הסבר טוב. איך אני יכולה להועיל לכם? פסל שיר, היא לא יכולה להועיל לנו. שיר, מי שמפעיל אותך זה המוח, אני יודעת שזה קצת קשה להבין את זה. רק ביקשתי קצת עזרה, אם אתם לא רוצים ולא צריך. רגע, מה את יודעת על הקומה? את יודעת איך הקומה הזו בנויה? חדרים סודיים, איפה נמצאים דברים? מי אבן? אני לא יודעת מה היית לפני. לא, הקומה מעשויה מאבן, שיר. כן, לא, הכוונה היא איפה נמצאים דברים, חדרים סודיים, מה אפשר, איפה נמצוא דברים מעניינים. אני לא יודעת איפה אתם נמצאים, אני רק שומעת אתכם. ואת לא היית במבוך הזה בקומה הזו אף פעם? לא. מאיפה את מגיעה? רגע, מה את בדיוק? ג'ואל, זה באנדר קומנט, אתה יודע? אני שואל אותך שתשאל אותה. סבבה, שנייה, רגע את בגלל זה מידנייט, אז מאיפה את מגיעה? אתה רואה שהיא גם שזה מין כזה הנחה קטנה של נוסטלגיה, של היא אומרת מנזו ברנזן לפני הרבה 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 זמן. שיר כזה שואלת באות, מי זה מנזו ברנזן? מה? איפה זה מנזו ברנזן? אתה רציני כאילו? שיר שואלת מינה כזה שואלת את סל, איפה צפון? שם. יותר כמו שם. שם. אז
מה את בדיוק נכון לעכשיו, ומי מאמינה על הדרך? אני עכשיו תקוע בפסל, זה מה שאני. ומי את מאמינה על הדרך? Who is your goddess or god? Your god of choice. למה את שואלת כל השאלות האלו? אמרתי לך, אני צריכה להביא סיבות מספיק טובות למי שמפעיל אותי כדי לשחרר אותך. אני לא דראו, אין לי יכולת בחברה שלכם לתפור בעצמי. שזה חצי אמת לגמרי. שנייה. מילה צועקת לכיוונך. תשאלי אותה אם יש לה 10 דקות להקשיב לאדונית שלך. בינתיים אני פשוט אומר גם בראש לשיר, האם כבר שאלת אותה את השאלה הכי חשובה, למה היא תקועה בפסל או איך היא הגיעה לשם? לא, אני מנסה לדובב אותה, זה לוקח זמן להוציא מידע מאחרים, אני לא יודעת אם אי פעם חפר אותה מישהו, אז תן לי שנייה להגיע לזה, אני אגיע לזה. אני לא יודעת אם בכלל אפשר לשחרר אותי, אני פשוט תקועה בפסל הזאת אחרי שמתנו. אבל אחרי שמה? מתנו. אוקיי. אוקיי, אז את כבר מתת, ובמי את מאמינה? Who is your god or goddess, your deity? אני חושב שזה כבר לא משנה כרגע. למה זה לא משנה? למי שיכול לעזור לך זה הדרך? למה זה מאוד משנה? טוב, אם אתם לא רוצים לעזור, אני נחכה לבאים שיבואו. רק תסגרו את הדלת או משהו. העניין הוא שאנחנו יכולים גם לוודא שלא יבוא לפה אף אחד. את בטוחה? רגע, למה שאני מתכוונת בזה? בעיקרון מה היא? היא בעיקרון מנסה לאיים עליה שלא, אנחנו הולכים לוודא שאין, לא יהיה שום יצור חי שיוכל לעבור פה. וכן, היא תטיל על עצמך פרנס כשהיא תגיד את זה. גלגל דספשן. גלגל דספשן. דספשן? לא היית אומר שזה אינטליגנט. איום. איראן? אבל אני אגלגל דספשן, זה הכל אותו בונוס מבחינתי. להכל יש לה פרופישן. זה דספשן לפי דעתי. טובה, ואמרתי... למרות שלך תדע שאני יכולה להתכוון לזה, איראן. כמו שאמרתי, אני מטיל את זה עם פרנץ. 27? איזה יופי שיש לשיר לחשים? מיין פלוט. שלח לי את פרנס רגע. פרנס, פרנדלי פרנס, we have all the friends. סטיילס פאק. one creature of your choice, רגע. נכון, it's not a creature. it's not a creature. not a creature? רגע? קאצ'ו! שנייה. השאלה, זה לא נחשב כקריצ'ר? אחרת הייתי משתמש אינספיריישן על דבר כזה חשוב. רגע, אני חושב... It's a construct and I can literally destroy it. לא, זה לא קונסטרקט, זה גם לא קונסטרקט. השאלה היא, האם קריצ'ר או אובג'קט? היא... דבר ראשון, זה דווקא הגיוני שאולי ששאיר את עכשיו על זה. אבל... היא לא קריצ'ר. אז... גם הייתי משתמש באינספיריישן. אז היא שומעת את זה ואומרת, אתם פשוט עוד שרצים במבוך, אתם לא יכולים לעשות שום דבר, לפחות תעזבו אותי לנפשי, אתם לא יכולים לעזור לי. אז אתה לא מקבל את להשתמש באינספיריישן? לא. היא אומרת כזה באנדר קומן, ולצלי אומרת כזה, לצלי אומרת במנטלי, היא אומרת באנדר קומן, צל תשמיד אותה, ולצל היא אומרת במנטלי, תעשה כמו אתה בא לשבור אותה לרסיסים. בלי לגעת בה כמובן, עם כלי. יש את מנטלי ספיק בבור, אל תשכח. יש את מנטלי ספיק בבור. מידנייט אומרת בקשר הטלפתי. יש לי אדמנטיין דגר פלוס וואן. רגע, רגע, אולי היא הרוויחה את העונש הזה? ואתם פשוט משחררים אותה? אני מזמן אמרתי שלא חייב לעזור לה. אני חושב שאנחנו צריכים להמשיך הלאה, אתם ממשיכים איתה. שיר מנסה להם עליה. אני לא ממשיך איתה, אני מטילה לך שיר. תן תערוס, לצלי אומרת, תעשה כאילו הטובה. זה מה שקצת. עצרו. היא עושה את עבודתה נאמנה בלבזבז לנו זמן.
כן, בוא נמשיך פשוט, יאללה, חבר'ה. טוב, יאללה, אם כולם בעד להמשיך, אז יאללה, המשכנו. זה רע, אני לא מגיבה להצעה לרסק אותה? לא. לא. אתם סוגרים את הדלת? הגמד יש לו, לגמדה יש מולטוסטון כבר. לא עושים את זה כולכם? אני פשוט משלים לאלה שאינה. אוקיי. האמת כי אני סוגר את הדלת. אני סוגר את הדלת ויאללה ממשיכים. אותי עדיין נגיד מתישהו לעבור שם. אני לא רוצה שמישהו... רגע, שמישהו... צל, אתה יכול לסמן פה שהיא פה? אנחנו רוצים לסמן שהיא פה? אנחנו רוצים לסמן שהיא פה. צל, צל, תכתוב בגדול, דראו מקוללת לא לגעת. מדובר בפני הכוח האפור. ניתנה לא לגעת ולא להתקרב. אוקיי, קיירו ניגש לדלת ופותח אותה. רגע, קודם כל check for traps. אני למדתי מהטעויות של אנשים אחרים. גלגל אינבסטיגיישן. אני גלגל אינבסטיגיישן. למדת מהטעויות של הגמדה. מידנייט רצה לכיוון. בלי שמות. עולה לרדת טיפה? אילו, יש כמה גמדים בקבוצה הזאת. היא פושטרת את התיק של סוג של ארסל מתחת למטאטה והופכת לחתול דבר. 12. אתה לא מוצא שום מלכודות על הדלת. אוקיי, זה לפתוח. מהעבדה שלה היא לא נראית נעולה. אוקיי, אז אני פותח אותה. אני מבקש שבאמת לא תזיז את הדמויות עכשיו, כי אנחנו הולכים לסיים. אנחנו מתחילים, השוט הזה מתחיל מפשוט מה שנראה בדארק ויז'ן, הכל שחור לבן. אנחנו רואים עכביש. טרנטולה עצום יושב לו ככה מוכן לתקוף, ואז המצלמה עושה כזה זום אאוט עליו ועולה למעלה, ואז מתהפכת ואנחנו קולטים שהיא בעצם יורדת למטה. אנחנו רואים כמה וכמה פסלים בחדר הגדול המאוין הזה, והיא מסתובבת. אנחנו רואים את קיירו עומד בדלת, שהחדר שבו הוא עומד הוא חדר ריבועי יחסית פשוט וספרטני. הרצפה עשויה מגולגלות. Wall to wall humanoid skulls, והכל צהבהב ופריך. ואולי קיירו עוצר רגע ומסתכל על מה לגרור לרחות הדבר הזה, אולי הוא נצא לבדוק מה קורה עם דורכים על זה, והכל פשוט נשבר תחתיו והרגל שלו טובעת איזה חצי מטר בתוך הרצפה. הוא מרחף אבל על המטאטה, כן, ואנחנו נסיים להיום. אוקיי. אני מאוד אוהב את הריזן מדע בתיאור של הגולגלות. זה היה חבל, חבל לסיים ככה. אילו, זה קרב של שתי דקות. ברור. אולי כן ואולי לא, אבל עכשיו 11 ואני צריך להוציא את הכלמי שלי לסיוב לילה קצר. אז תיאורטיקלי מייקרווייב ואנחנו חוזרים לדבר עם הפסל. אנחנו לא חוזרים לדבר עם הפסל. מכונת כביסה, מכונת כביסה. אין לנו טעם לחזור לדבר עם הפסל. וואי, אני מקווה את הקסמים שלי יעבדו בקרב הזה. אז אם אתם רוצים להגיד משהו לפני שחסמים, אתה פרונטליינר, נכון? ממש לא. אני כל כך רואה את הגמד, גמדה רצה לתקוף את הכביש שפוף לתוך הבור הזה של הגולגולות ונעלמת. למרות שכבר ראיתי מישהו נופל בזה לפניי. יש לי שיטה נהדרת לעבור את זה. יש לי רעיון לשיטה נהדרת לעבור את זה. וול אוף פורס! וידיו פורס! נחמד, על הרצפה. אלון, יש לי גם רעיון גאוני. מטטים. אני רוצה לומר, זה מזכיר לי לחש נפלא משלוש וחצי, לדר או פורס, שזה יוצא פה סולמי פורס, בלתי נראה. זה היה אחד הדברים המשלישיים. מי פה לא אף? ראיתי את הלחש הזה. יש לך מטטה. אוקיי. רק נגיד לילה טוב למי שעוד איתנו, או צפה בזה לסוף. תודה רבה, נחמד, אני מקווה שנהנתם. להתראות בשבוע הבא.